לא, אני חושבת שזה אפילו לא שיר מכבי פעמון. פסי. בולין את השאר הסקין שיוצא הרבה ממש אוהב אותו אז כן, כשאני הכי אהבתי שהתחלתי לשחק פורטנייט, הוא מצא חן בעיניי. האמת שאני, יש לי 500 שקל, אני חושב שאני קונה את זה. לא יודע, אני חושב שאני מבזבז על דברים אחרים. וואי. זה החלטה. וכן, כמובן ש... אייל? אבל חשבתי שזה אורי. אני לא טועה אם זה אייל אדרת. כן, זה אתה. אייל. אתה מחובר עכשיו? לא, לא רואה. כן, זה אתה. בקרוב יהיה לי גם, אני חושב שאני רוצה שליטה גם, אני בקרוב יהיה לי שליטה גם על הערוץ לייבים מהמחשב, ואז כאילו נוכל, יהיה שם בעברית ו... אה, אוקיי, סבבה. מי השבת תשים להיות בלייב לפני אורי? כאילו, הטלקי. שמע, הוא נכנס בלייב בדיוק כשהוא מתחיל. אז כאילו, שעושה התגובה שאני טוב, זה אורי, נו מה. ואז כאילו, שראיתי אותך, הפתעתי. שמתי פעמון. אה, הבנתי. עכשיו, זה אומר שגם אתה תהיה תמיד בלייב. יותר פעמון, כי כאילו, בפעמון כאילו זה אומר, כל החברים שלי רואים את השידורים שלי. כאילו, את השידורים ואת השידורי בכורה ואת הסרטונים. מוקדם כזה. טוב, אני חייבת במקום שאני הכי אהבתי בעבר. סגי. כן, מכיר קצת. כן, שיחקתי איתו. לא טוב לדבר אבל על אחרים בלייב, יאללה. נראה לי שזה לא טוב. וואי, אני עייף. גם כואב לי הגרון.
אני גם אעשה דובר בשקט כדי לא להפריע לאף אחד. כי אני בממד אז אני לא יכול לסגור את הדלת. פעם זה רק פעם אחת עוזר לי, שאם יש זקות ואני באמצע משחק בפורטנייט, כאילו, התקופה שהיה את המבצע שומר החומות, אז אני כאילו, כל פעם שהיה זקה לא אכפת לי, אני הייתי נשאר בחדר ומשחק פורטנייט, כי אני הייתי בממד. הבעיה היא שכל הזמן היו באים לחדר שלי. אבל תאמין לי שזה פי אלף יותר גרוע, זה כמו להיות בטופ 2 ואתה צריך ללכת, כאילו, ביטחון, כאילו, להיות ביטחון יותר חשוב מחיים, כאילו, אלא מה, מפתיע, אבל עדיין, תסכל. אני לא יודע איך את כמו שאת, אני כנראה אגיש אותה בקרוב, כאילו, לא יודע, אבל זה לא יקרה בקרוב, כאילו, בעזרת השם. יאללה, אני כל הזמן צריך להסתכל על תגובות בטלפון. אז אייל? אייל, היה לי יום הולדת, ואני ביקרתי גם את סבתא שלי, וגם הסבתא השנייה שלי הביאו לי. הם הביאו לי דברים, רגע. הוא האמת שחבר שלי הביא לי יום הולדת סקין, אבל אל תביא לי, כאילו. אני מתעקש שאל תביא לי. אם תביא לי, אני הולך לחוש לנסות להביא בוגדים ולשלוח, אל תשלח לי את זה. נכון, זה המולדת שלי, וזה משהו ששמח יש לו סקיל, אבל אני באמת חושב על לקלוט אותו עכשיו, אז על, פשוט על. כי אני עם 500 שקלים, אחי, אני יכול לקלוט רק, אני יכול לקלוט אלה וימקס, ואז לקלוט את הסקיל, אתה מבין? אוי, לא, אל תיכנס לפה, אם תיכנס לפה, אני מפיק את הסקיל, תיזהר ממני, על. כאילו אני רוצה לזה טובתך, זה הכסף שלך, אין לך... רגע, מתי לך אני יולד בכלל? אני מכיר מספיק ילדים שחוו יום הולדת ולא... אוי, לא, מה, אתה באמת מסיר את ההודעה? לא, גם בעצם איתי קצת מדברים אישית בלייב וזה, זה נכון. סבבה. אין לי בעיה לדבר בלייבים על דברים אישיים. כאילו זה סבבה, לא נורא. אי, יש לי... וואטה פאק, איך יש לך 2,500 שקל? טוב, אני עדיין על זה מזמז את זה עליי, אוקיי? כאילו, אתה מכיר אותי רק בפורטנייט. כאילו, נכון, אנחנו חברים, אנחנו ממש מחוברים אחד לשני, אבל שמע, אני גם מכסף וכאילו... לא שווה, פשוט לא שווה. למרות שאני מכיר אותך, אתה עכשיו, כאילו, מנסה לשכנע אותך. אני לא יודע. אני עולה כמה HP אני. אוקיי, פגעתי בו. אני ממש פוקסר במסקים. זה מס. כן, אני מצונן. אני באמת מצונן, אני כאילו... אף מציק לי. לא, אתה יכול לראות בלייב הקודם שכתבתי שאני חולה, עכשיו כאילו אני רק מצונן. אז אבל הכל טוב, אני מקנחת, אף שתי ילדים גם נהיה טואלט, זה... אני אגיד לך, אני חולה כמעט כל חורף, זה ככה יצא 10 שנים. לא נעים לי להגיד, אבל הייתה לי בעיה שבילדות, שכל חורף אני לא הייתי מקנחת, אף כל הזמן הייתי מושכת או... ואז כאילו הייתי חולה והייתי מסכן, לא הייתי מצליח להתפקד וזה. עכשיו זה כאילו שונה, כי כאילו זהו, אני בוגר, אני כבר יודע מה לעשות. עכשיו אבל זה כאילו עדיין, כאילו, אני לא שגיש לי קורקי, אני רזה, אתה יודע שאני רזה. אז אני לא יודע אם אתה יודע, כי אני יודע שאתה רזה, אבל אתה לא רזה במיוחד כמוני, אני בטוח בזה, אבל אתה רזה בטח. אז כאילו, כמה שאתה רזה, אתה רגיש לקור. כי אתה יודע שכאילו כל הזמן קר לי. כל הזמן קר לי, אבל לא מרגיש את זה. אני כמעט כל הזמן שאני עושה לייבים או משהו, אני כאילו עם שמיכה ואני טועלת לידי. אבל אתה יודע, אני די רגיל לזה.
שאמרתי, נהגי לדבר עליה. נהיים שיעים. סבבה עם זה. יש לי לב עליי. ככה אני מתפוח. אני לא רוצה לנפוח. אני לא תמיד יצא לי. ושאני מכיר אותי, אני מתעצבן הרבה ממשחקים. אוקיי, יאללה, אתה בחובה, בבקשה תגיד לי שאתה לא. אוקיי, אוי. וואל, עסקתי 5 ימים, אייל? זה מראה שאתה מחובר לסוני. מראה גם שאתה עסקתי 5 ימים. וואי וואי. אתה נכנס לפורמלי ושולח את הסקין? אני לא כאילו, אני לא במצב שאני לא אדבר איתך כי תכף סקין, אבל אני לא אהיה מרוצה מזה, כי אני כנראה היום בצהריים כאילו ויבקס. אז כאילו אני אומר מראש, אני כנראה כאילו ויבקס, וקצת ויבקס, כי אני מבזבז דברים אחרים. כאילו אני חושב שגל ויבקס, אני חושב שאני כלי משהו כמו רכת לגו משהו. היי אורי. הלו אורי? רגע. תקשיב, אייל הצליח להיכנס ללייב בלי שאתה תיכנס ללייב. כאילו קיבל פעם. לא. אייך. האמת שעכשיו דיברנו בלייב. שונא אותך. מה? שונא אותו, סליחה. האמת, תקשיב, בגלל שהיה לי מולדת קיבלתי הרבה מאוד כסף, קיבלתי... לא היה כל כך קצר. תקשיב, בגלל שהיה לי מולדת קיבלתי הרבה מאוד כסף, קיבלתי 450 שקל ועכשיו אני 500 שקל. אז דיברנו, דיברתי מעל ברגע, רגע, קיבלתי... ביום הולדת שלי, פורום תקשיב, ביום הולדת שלי קיבלתי כאילו, מכולם, מבית, תקשיב, אורי, אתה קוטע אותי. רגע, כתב משהו בצ'אט, שוב, רגע, אני רואה. איך הוא הרג אותי? איך הוא הרג אותי? הוא שוש HP. איך הוא הרג אותי? מה, יאל, מה כתבת? אתה בטח במחשב. בים בם בום, אני מטומטם בטירוף, מה בים בם בום? עכשיו, הפסק עוד הולדת. אז תקשיב, בקיצור דיברתי עם יאל בצ'אט. בהתחלה כאילו אמרתי, זה סקיל יפה, אני כרגע אקנה אותו היום בגלל שיש לי הרבה ויבקס. קיצור, נכנסתי לשופ, היה סקיל. אמרתי סקיל יפה, אני כרגע אקנה אותו היום. ואז היה נכנס, יורי. ושהיה נכנס, הוא דיבר איתי, רגע, על יד אור. בקיצור, אז מה שאמרתי לך, אז כאילו, עכשיו יאללה אומר לי שהוא רוצה לשלוח את הסקיל והוא הפחיד, ואני מפחד שהוא ישלח לי את זה. סולא אותך, יאללה. אני כמעט מלחסום אותך. אור, ראית מה כתבתי לך בצ'אט? סולא אותך, יאללה, אני יודע. עכשיו אורי כועס עליך, יאללה. היי, אור, סולא אותך, יאללה. טוב, קיצור, אז תקשיב. אייל, אם אתה רוצה לשלוח לי כיף, תשלח לי אבל משהו... ריקוד. ריקוד. לא סקיל. או אפילו כלום. רגע, רגע, סקל עליי? הנה, ריקוד הזה. או! וואי. רוצה לשחק את ה... זה? אני חייב להגיב את הדברותי מלא. רוצה לעשות את המיינקראפט הזה? לא. מה, אתה יודע אם אוהבת את המפה הזאת, את רציני? של הטריגר. לא, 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 לא כל כך רוצה. טוב, יאללה, בובו. לא, עכשיו זה לא מעניין בכלל בסרטון. לא מעניין בעולם. מה עשיתי שני סולים? אני לא מחומם.
או שאני כן חומם. אני פשוט לא רוצה לשחק, אני פשוט לא רוצה, פשוט לא רוצה, פשוט לא רוצה סולו. אני אופל על ילדים ברססים, כאילו, לא רוצה סולו. טוב. יודע מה אייל? תבחר אתה. מה אתה, איזה, יש אורג'י, יש ריקוד. לא, הריקוד הזה הוא היה בשבוע הולדת שלי, אז חבר שלי שלח לי אותו, אייל. יש ריקוד אורג'י? בגלל זה אמרתי לך, בגלל זה אמרתי לך, כאילו, תשלח לי ריקוד, לא סכים. אופל כלום. אתה די מלחיץ אותי מעניין הזה, אני יודע, אני עושה בזה דרמה. אבל נראה שהפסקת, אז אני חושב שרדת מהרעיון. אני מקווה שכן. וואו. מה אתה אומר על המפה הזאתי? אין לו מפה. הייתי חייב להוציא את זה. כן. אל תשים רדי, אני שם רדי כדי שלא תשים, כדי ש... טוב, מה אתה אומר על המפה? יופי. מה אתה אומר על המפה, אורי? אור, תקשיב, איזו מפה זאתי? מפת פרקור, לא יודע. נראה לי שזה תחום. אור, אתה יודע כמה שאתה אוהב פרקור, כן. וואי וואי, הנה בלגי. יאללה, אתה מכיר את בלגי? זה שינה ל... תגיד, אתה מכיר את בלגי הסס? מי? בלגי. בלגי? יו, אני זוכר כשאני ו... אייל וקוליפיש. אייל כתב אייל עם סימא... עם אימוג'י כועס, מה? יאללה. תגיד, לא ממש שומת את זה. שונא אותך, אייל. למה, למה אתה כל כך, למה אתה עכשיו כל כך סולו אותו, באמת? לא, בצחוק. כי הוא נכנס ללייב לפניי. אין משהו שמפריע יותר. אני לא חושב שזה יהיה, אני לא חושב שזה יהיה, תחזיק אותי, אירי. נה, קאפ, איזה לייב זה? איזה לייב זה? מה יפה, פורטנייט? לא. נכנסתי 18 פעמים ללייב שלך, פעם ראשונה. אני חושב שנכנסתי ללייב שלך פעם ראשונה. כן, אז כי... בגלל שאמרת שאתה סולו אותו, הוא אמר שהוא עזר לך במשימות וגם עזר לך ברמי אפס, כי הוא כועס עליך. מה? איפה הוא כזה שלו? יאללה, זה בצחוק, אחי. טוב, נחתים. שמע, גבר זה, כאילו, יאללה, זה פשוט די בצחוק, כאילו. תוריד תדבר, אין לו מושג. באמת שבאמת אורי, כאילו, את אייל זה לא מצחיק, כאילו, אורי, את אייל זה לא מצחיק, כאילו. אתמול אני זוכר שאני, שאתה משחק איתי, אתה יכול להגיד שאתה סולו אותו, כי גם היום בשביל הזה. ובוליפיש היה צריך לצאת, אני והוא שיחקנו. אבל אתה לא סומך עליה על מטריקר, ראיתי את בוליפיש כמה פעמים אפילו צבר סקילו, נהניתי בזה, אז כאילו... כבר רדתי בטריקר. אחד מישהו כן איזה כיף. יש! אייל, את אייל זה לא... זה מה שאני מסכם איתך. אני יודע מה מילה מתי הוא עצמך במשימות. כן, הוא פה. איפה הקול? הנה, ברור שהוא רסס אותו. איפה הקיל שלי? איפה שלא היה לו כלום ועדיין. איזה הקיל שלך, אתה פגעת בו. לא, היה פה עוד קיל אחד שהוא שלי. אל תרגע, הוא בטח יתפלמש. אנו. אני אצטער שאני סגה באותו פעם. לא. תיקח פה משהו, מה? בוא בוא. לא. טוב, היה טוב אבל. היום... טוב. לא. זה להרוג אותו. אוקיי, הבנתי. אוו. לא לעשות טעות, כי רציתי להרוג אותו. אני אוהב גרניידים. היי, עוד לא. אני גם ממש טוב. לא שלנו אפשר להתחלק. יש לך אילים? לא.
תפוח. יא! היית, אוי, אופס, היית צריך כאילו לשים את הטלפון הזה, או שפשוט היית רוצה. או, אני... איך אייל כותב תגובות בלי הפסקה, אם עולה? טוב, אני יוצא לפעמים, אני לא מכבד. נו, נו. לא מצחיק, הוא כותב... אדומים... מה? אוו, פיצה! אדיטים. למי את אומרת אדיטים? את לא ראית אותי, עליהם לא עשיתי שום אדיט. האמת שאני מתאמן הרבה על אדיטים, לא יכולה. אור פיצה. כאילו, עושה ממש להשתפר. אז אני לא יודעת אתה מדבר אליי, אבל... אני מדרג את האדיטים שלי כשבע. היי, אני רציתי את הפיצה. גנבת לי את הפיצה האחרונה, תחזיר לי אותו שאני לא ארים אותך כלוק. אבל אתה לקחת את הפיצה האחרונה. לא, נכון, אני לקחתי את הפיצה האחרונה. הוא הלווה לי את הגרנטים במצב הזה. היי, אורי, שלא תגנוב לי. למרות שאני פגעתי שאתה גנב. אם אתה גונב לי. אמא. עכשיו אני רק אמיץ רק כדי לגנוב לך. יש! איזה... וואי, שער לי שאתה יותר גלב, אתה גלב מקצועי, אתה גלב מקצועי יותר טוב. טוב, זה מה שלמדתי עם אייל, שהוא כותב בלי הפסקות בצ'אט, וכאילו, להיכנס. כן, אתה יכול להיכנס, אייל. אייל, אתה יכול להיכנס, אייל, זה סבבה. אני אהיה בסדר עם זה גם אם תגיד כמה מילים לאורי. כאילו, אני ואורי... סבבה עם זה, כי אנחנו לא להבין, אני כל הזמן אומר לאורי, אני לא סובל אותך, והוא כל הזמן אומר, אני שונא אותך, כל הזמן אנחנו עושים את זה בינינו. כן, זה קטע אצלנו כשמגיעים קצת ללייב ראשונים, אז זה קורה. האמת, אורי, אנחנו חברים כבר 3 שנים, ואנחנו כל הזמן אומרים אחד השני, אנחנו שמים אחד את השני, אני חושב שאנחנו חייבים להפסיק עם זה. היי. 18, מה? אהה, מה אפשר לגנוב, מה אפשר לקחת ממנו? אור! מה? הוא מוכר... יש פה מישהו שמוכר את הדגים הירוקים. מה? אותי? הכתומים, לא יפה. תומים. לא. תמין. בבוס. בברוס, בנקרוס, או ג'וס, אין לי מושג. ססוקוס, קפוקוס, קסוקוס, אפוקוס, אורי. אחי, אורי כתב אורי במבט של חתול סס, אני לא יודע מה זה אומר, אבל הוא לא נראה לי אומר משהו טוב. גם אני לא הבנתי. יאללה, אתה תדלק וסע. אורי, תדלק. תודה. טוב, אתה יודע, אני בינתיים... מי פגע בי? מי זה מאחורה? זה רק בן אדם עם מיימבוט כאן. רגע, תן לי לטפל בו. וגם יש עוד בן אדם מאחורה. שימי לב, שימי לב, מורי. יש שם דג כחול. איפה עוד בן אדם? אוקיי, תאור אותו. אם כן, אתה מסוגל לזה, כן? לא. אתה נדע הכי טוב, אורי. ישרקתי. נייס. למרות שאני אוהבים משתמש. אתה יודע מה, אנחנו שרים פה כדי לרוק את הבאונטי, סלובה? האמת שגריסגרוב, כאילו, זה מקום שאני לא סובל. באונטי כאן? כן, גריסגרוב זה מקום שאני לא סובל, זה פשוט כאילו... לא יודע למה, יש לי... אין לי מזל במקום, אבל זה אף פעם כמעט. תקשיב, אני מה זה צריך אילם? באמת לפעמים יש לי מזל כאן, ולפעמים יש לי פיש מזל. אין לי אף פעם מסק רגיל במקום הזה. עכשיו כנראה יש לי. כי באחד הלייבים שהנשכתי, היה לי פה מזל... עוד כמה זמן נשאר לנו לבנתי? אורי, אתה כל הזמן קוטע אותי, זה מעצבן אותי. מצאתי את הבאונטי. אוקיי, הוא חזק. אני אראה בזה ככן. לא, לא, לא. לא, שמרתי אותו 180. טוב שלך, אורי. אתה עם סנייפר? הרגתי אותו 180 למרות שאני אסרקתי. כן, זה הסנייפ. ציפיתי לשוטגן, ציפיתי כאילו ל... היי, אני רוצה שתהרוג אנשים מהר, כי עם שוטגן אתה פסיכי. אני לא יודע למה...
אחי הוא כתב, איך הוא כתב, אייל כתב בצ'אט סאס, ואז כתב אמוגוס. כאן מישהו שולח בצ'אט, הוא רואה את התשובה רק אחרי 10 שניות. סאסי אמוגוס. אז מסתבר שיש דילי גדול. אייל תקשיב, יש דילי גדול, כאילו כל פעם שאתה כותב תגובה, אז אתה צריך לחכות 20 שניות, כי אני מקבל הודעה כל כמה שניות שיש איזה דילי, וגם בכללי יש דילי בלייב. הוא גנב לי את הכל, מה נראה לי יש פה? זה נראה לי איזה שוט גל אפיק. או שזה כמובן. אני לא אומר לך עכשיו לבוא אליי. אה, אדובר. את כל הלבוא אליי, אורי. אני 1 HP. טוב, רי. תקשיב, יש לי שם קיל אחד, ויש לי לריק שרציתי להרים. הוא רוצה להרים את חבר שלו. מת. יש, הורדתי לו 90-90. טוב שלך, אורי יש לך אילים, אני 1 HP ושמתי... כן? יאללה, אני לא יכול להגיד לך כל הזמן. מיניז יש לי כאילו? ולא. נו תביא מיניז. צריך מיניז? אוי, גם אני צריך. אבל אתה יודע שהוא מאחורינו, כן. מה? אז הוא לידינו. כן, אבל נכון, מה, אלו סנייפר? זהו? זה סתם בן אדם אנדומלי מטומטם. איפה הוא? הוא כנראה רים לדוש... אוי, נו, רים לדוש לו את הקאט ואת כל הלוט. אבל אני לא פורץ אותו, אחי. אתה מבין שיש פה מלא לוט. אני יודע, אני אמרתי לך, אני פגעתי בריק ואז הרגו אותי. כאילו, ואז פגעו בי. נכון. זה די מימות. כל טוב, כל טוב, תיקח כאילו. לא, לא בא ונשאר פה משהו מיוחד. לא. הוא חוץ מזה? רגע זה, איפיק. יש שם סודה, יש שם סודה. אוקיי. אני גם, אחר כך אני אמשיך לפגוע בקריש. לפגע בו, אבל לא תגנוב לי אותו. ידעתי. הרימו. נשמע, לא היה לנו מה לעשות. יש לי עוד אחד, יש לי עוד אחד. לא הייתי צריך מתקיד. אולי, וואי, שהייתי צריך לחכות. הם בטח חוזרים, אורי, אז אני רוצה עוד את הקריש יותר מהר. אם באמת לא מביא לי משהו, אם משהו יפיק שאני צריך, כמו SMG, או שוטגן אני מתחרפן. SMG נראה לי, לא, זה AR, זה בדיוק מה שיש לי. אוי, ושוט גן אפיק, אף פעם לא עלי זה במשחק. אני, אתה לא, אני לא יודע שאתה יודע. איזה שוט גן אפיק? אבי שוט גן אפיק. אחי, לא, אז לא, אני לא חושב שאתה יודע כמה זה נדיר. אני יודע כמה זה נדיר. וואי, איזה שוט גן אופי, בוא נפרץ את הדואר המסכן הזה. אוי, לא הייתי צריך לשים עליי, אני כבר פול בך. טוב, בקיצור, בוא נפרץ את הדואר המסכן הזה, אחי, יש לי יותר ביטחון עכשיו, בוא. כן, אנחנו פול, אנחנו... וואי, אני מקווה שהוא לא עשה ריבוט בטילצד, אחי. בואי נדבר על זה שאנחנו בזון. בואו נדבר על זה שאני יודע את זה. יש לך אמו לסנייפר? סנייפר? כן, אתה יכול להסתכל. תודה. אתה יכול להסתכל בלייב כדי... עכשיו 25, הבאתי 25. אוקיי. אתה יכול להסתכל בלייב לראות שהיה לי 0. 39 היה לי. מה, הבאת על כמעט את הכל. לא, נשאר לי 14. אוקיי. מקווה שזה מספיק. אנחנו נמצא בטח מישהו עם... ובקיצור, אנחנו מתקדמים קצת. אולי הוא במגדל. תקשיב, הדור הזה כאילו די צפוי, כאילו, פשוט בא לכם לספק להם להרים את חבר שלו. הגיוני. עכשיו הבנתי. הוא הרים... הוא הרים את חבר שלו, כי הרגו את... נכון, הרגת את חבר שלו, כאילו, פגינשת? כן, ואז תקשיב, ואז שרקתי את חבר... הוא לקח את הקר, והרים אותו. כן, הנה, זה נראה לי הם. אני בדי בטוח שזה הם. כן, אחי, זה נראה לי הם. האם תורף שלו הם מראה שזה הם? אב, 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 אב. שיט, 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 שיט. אני לא. אני אמרה שאתם חושבים להרוג אותי. חבר שלו קצת גן. די לזרוק על הגרנטים! נגמר לי הבניות, פאק.
I see you. מה הסיכויים שנגמר לו האם עולה? תקשיבו, הוא לא, הוא החבר שלו. למי אכפת שהוא לא? הוא תמיד לא, הוא ומרסס עם SMG. SMG, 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 SMG. פעם שנייה שאני עם התגובה עם SMG. טוב, לפחות... אתה חייב לראות את הדוד של מי שהרג אותי. למי אכפת? אתה יש לך תחביב, אתה תמיד תסכן למשק ולא לצאת. שיקבל בן עמל ולא אכפת לי כבר. אני שונא את המשחק הזה. הייתי צריך לתת לו רפורט, אני לא יודע איך אני אפשר לתת. אייל, אתה רוצה, אם אתה מתחבר, אנחנו יכולים לחכות לך. וואו. רגע, בוא נראה, הנה, וואי, איך 28, מה זה, מה? כמה אתה כותב, אייל? אני נכנס. אוקיי, תחכה, חכה ליאל. כותב הא-הא בן. תקשיב, הוא כותב אמוגוס. הוא כותב... תמשיך, תמשיך לקטוע אותי, תמשיך לקטוע אותי, תמשיך לקטוע אותי. אי, אורי, חתול, סס, אמוג, אמוגוס. הא-הא, אני נכנס. לא יודע מה זה היה. אור, בואי לדבר על זה שאתה טיר 222. אור? אני רק שם מיוט, כי אני שומע, אני רואה טיק טוק בינתיים לענתי עם קופי רייט. אז אתה יכול לשים על סיטינג אאוט? אורי, אנחנו מחכים לאייל. הוא עכשיו מתחבר. קטן. פסו מניטו. אחי, הוא נראה לפורטנט, ומצוני זה יותר לוקח את זמן. הוא לא נראה לי רואה, הוא לא נראה לי נכנס. יאללה, אתה נכנס, אורי חסר סבלנות כרגיל, אז תכתוב עכשיו את המטרח של פורמט, כי הוא רוצה לדעת. אל תשאיר אותי, אני בצליח להיות סבלנים, זה הוא. הוא בטח יצא מהלייב נראה לי. טוב, הוא עוד לא חסר אחד. תקשיב, בוא נסכם איתך, אנחנו מחכים לו דקה וחצי, וזהו. הנה. נגיד לך שעובר דקה וחצי ו... אם לא, אם כבר אתה עובר דקה וחצי, לא יודע. הרבה יותר מדי. 80. טוב, אני שם קרייטיב. אור, כמה זה 125 ועוד 80? למה אתה שואל אותי את זה? סתם שאלה. למה? תענה עכשיו. אני מפחד, לפעמים ששואלים אותי אנשים כמה זה אחד ועוד אחד ואני עונה שתיים, אז הם אומרים 11. מעצבן אותי. מה מצחיק בזה? לא. טוב, פשוט לענות לך לשאלה? מה? פשוט לענות לך לשאלה? אורי, אתה רוצה שאני אענה לך שאלה? רק תבטיח לי שזה לא טרול מוזר. טוב. אוקיי. אתה בטוח? טוב, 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 סליחה, סליחה, סליחה שאני מססס, אני... טוב, אתם חמש זהו. אז למה שאלת אותי את זה? אני רוצה לבדוק כמה יש לי... כמה, זה, כמה השארתי, זה, כמה חברים יש לי, או שהיו לי. וואי, אתה באמת תסלח לספור כמה חברים יש לך? מה? יש לי אפיק פרנד, זה 10. הבנתי. אוף לייט,
מה, אבל אתה לא יודע כמה זה 125 ועוד 80? אז 125 וואי, אורית, תפסיק לקטור אותי, זה מעצבן אותי. 83, שעשיתי להם בלוק. אורית, אתה כל הזמן קוטע אותי, די כבר. סליחה. כל פעם שאני מדבר, אתה מדבר, אני פשוט לא יודעת, תשימי אותו אישי, אני אצא ממך. הוא מתחיל לעצבן אותי. סליחה. טוב, אני שם, אני צריך, תגיד, נכון, נכון פה שפיקפו? נו. אז בוא נכנס לשם ונשדוד מקומות, אוקיי? יאללה. אז אני אקח כאילו את הלות הכי טוב, אני אקח את הלות השוטרים וזה, כי תכלס אנחנו לבד. שובל, סליחה אחי, כאילו אנחנו רק אוהבים לשדוד וכרגע אנחנו לא מפחד, אבל אם אני אגע זה של הדיסקורד וזה. יאללה, כנס. אור, זה היה קצת סס מה שקרה פה. מה סס? אתה כאילו עפת באוויר ואני נכנסתי לך ישר. איזה ראש כחול, אני לא שומע. בא לי להיות שוטרים. טוב, קודם כל אני לוקח לשוטרים את גרפלר וכסף. מה, יש גרפלר? דיסטו, לא? האמת שהוא עושה את כולו, חושב שאין תגים, יש רק פיצות. חוץ מהשוטרים, רק לשוטרים יש תגים. ואני אגיע גם כסף. כמה כסף זה? קח גם אתה. טוב, אני מלא קצת חיים. כמה כסף אפשר לקחת? כנראה אתה יכול למלא את זה כמה שאתה רוצה. 64,000. אורי, תפסיק להיות כזה סס. אין לי כוח, אתה יודע מה, אני לא ארגיש לדעת למה. טוב, סליחה, זה פשוט גם לקחת כסף מאנשים אחרים. אוקיי, אם אתה תבוא להביתה, אני אכין את הקופת חיסכון שלי ממך. למרות שזה לא יקרה בחיים. תקשיב, אם אני ישן אצל אור, עם רון, אז אולי נוכל להיפגש. פעם שלישית, לידה, בכל זאת. אז בקנאי שלכם לגולדה. גולדה. אתה מת לגולדה. דבר, סוף סוף, דבר אחד שאת אוהב לאכול. גלידה. זה קצת הסס מה שאמרת. פיצה פארטי. היי, סליחה? אפשר לקחת פיצה? אז בקנאי שתביא את כל הכסף שלך. סתם, סתם, סתם. היי, זה משוטר. תירגע, תירגע. 10. סליחה, 25. וזה 5 למרגש. אוי, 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 סליחה. יודע מה? 5,000. וואו, אתה בן אדם מפונק, זה הטיפ הכי גדול שקיבלתי בחיים. ועל זה... אופס. סליחה. אוקיי, תודה שקנית אצלנו. ועל הכסף כאבי לא עוד פיצה. אתה יודע, אתה פשוט יכול להטריפ לי אותם. בואי נה, תפסיק לזרוק פיצות על הרצפה שאני אראה בך. סליחה, סליחה, אני משלים את התשלום, סליחה. יאללה, בוא, לא עוד פיצה.
אני לא מביא לך עוד פיצה. אני לא מביא לך עוד פיצה. די, אורי, עכשיו בוא נסיים עם המשחק הזה, אתה רוצה לשתות? אחר כך נמשיך עם... יש לך גרפלר? יש לך גרפלר? אני לא יודע למה אתה עם נשקים, אבל... אני הכי אוהב נשקים. מה זאת אומרת? למה? בוא נשדוד! יאללה, בוא נשדוד! טוב, אז בוא נשדוד את כל המקומות החדשים. שנייה, בר... כסף! 75, הבר לא מתפשר! תקשיב, אני יודע מה אני רוצה לשדוד, אוקיי? איפה אתה? בבר. דרך מהבר, אוקיי, אני רוצה אותך, אני צריך אותך. בוא תחפש אותי. היי אורי. נו! אחי, אני מכיר את זה... אתה לא נראה שלא. בואי תתן לי גרפל, נכון? כן. אתה יודע, לא נראה לי את זה, נראה לי להביא... מה אתה מדהים, פחונית או גרפל? לא יודע מה הבן בוא נלך להביא מכונית של... שוטר. הנה, יאן נכנס. סוף סוף התחפר. מה אתה רציני? באתי לקפוץ עליך. אייל. אור נתקע לייב. אייל. נתקע לייב? מה נתקע לייב? לא נתקע לייב. הוא כנראה פשוט עצר. לא, כנראה הוא עצר לך, אייל. טוב. זהו, הוא הפסיק. אני לא יודע, אני לא יודע אם אתה לא חושב היית בלייב, אנחנו שודדים מקומות של פיקפו. אוי בולי זונק! בוא, באמת זה שיטת ממש משתובה לשדידה. אוו. אולי איזה שימוש אני לא לקחתי, יאללה כך. האמת שאני לקחתי גם רפול. אנחנו רק שודדים בשביל הכיף. הנה, אתה רואה? כי הצגרתי את הבוטה הרבה. רגע, זה מי השוטר? אורים שום מי השוטר. אנחנו עכשיו נשים משחקים קצת ושודדים בשביל הכיף. אורים, אתה לוקח את הלשק הזה, כאילו, לא יודע מה עושים. זה ממני. מה? רק את הבוטים כאן? שנייה, יש פה. טוב שלך, אורים, אני גם לא רואה. יש לי או לא, בואו. הרגת את הבת פה למעלה? כן, הרגתי את כולם שם. יש פה עוד אחד. מה? לא, בוא תחזר, אורי. או, הנה, הדברים. אני שרקתי את הבת פה למעלה. כן, עכשיו הסופר. איפה אתה? זהו, קיבלתי את כל העלות. איפה אתה? קיבלתי פלזמה כאן, וגם הרבה כסף. אור, איפה אתה? מה, אתם דברת עליו? אור, אני... טוב, קיבלתי את הפרסים, לא בואו. רגע, אז לא מפחקים הרבה רגיל. אור, איפה אתה לעזאזל? אורי, אני יצאתי... עוד איזה סוג של משהו נכנס במילה. לא, אורי, התכוונתי. איפה את בקירה? מי רוצה את שוטר? יאוב, את שוטר. אני. אורי? אוקיי. אבל אל תשתו, אבל אל תעשה דברים סתם. אני רק חבדתי אם אנחנו יכולים לבוא לגיר. אז כאילו אני אבל... פוש, מה אתה רוצה את פושע או בן אדם רגיל? אני בוודאת את שוב, אבל... פושע. אוקיי. אז רגע, תעבור לגמל? פאק זה על איזה. אור, שכחת אולי שבמפה הזאת בגמל כל אחד.
לא סתם בדקתי. טוב, אז אורי תהיה בגיים, אתה בעצם לא... אה, אורי, אתה עבור לגיים. לא, אני לא יכול לקחת עוד. חושב שאני אקבל עוד. טוב, קיצור, אורי, אתה מקבל את קולות של השוטרים. אייל, אל תבוא אחריו, זה לא מתאים, זה לא שלך. טוב, אז... יופי, אורי לא כאן, אורי לא כאן. אני הולך להיות מוכר פיצה, אולי ישתלם עם זה אחד. אוקיי, אז אם אתה, אז אני אתרחק ממך בגלל שאני לא מדבר, בגלל שאני רחוק ממך. אוקיי, טוב, אז אני פושע ואייל כאילו עובד בפיצה. כדי לא לשעמם אותו אני אבוא אליו. כמה עולה פה מכונית רגילה? לא! אתם חושבים שזה... וואי, זה יקר. בואו נראה כמה מונית רגילה. נראה איזה 999, פאק. אוי, נו, טוב, האמת שאני 100 גולד, אז... אני מקווה מאוד שזה יספיק, לפיצה. אם באמת יקרן איתי, אני לא משלם לו. שלום. שלום. כמה עולה פיצה? האמת שאין לי עד כדי כך הרבה כסף. משפחתית או משולש? תביא לי משפחתית. אני רוצה משפחתית עכשיו, אני רעב. כמה זה עולה? לאכול פה, לאכול בחוץ. אני אכל כאן. אז רגע, אני... אז רגע, תמתין פה בבקשה. כמה זה עולה? 5,000. ביי. סתם, 15. אוקיי. היי, אתה, למה לא עברת במעבר חצייה? אני מצטער, אני רק רציתי לאכול פיצה. פיצה. אוקיי, סליחה. אתה יודע שאתה חסר לאדוני שוטר? לא, אין בעד מה. סליחה, אפשר מגש פיצה? היי, אני הזמנתי קודם. כן, תשבו בשולחנות. רגע, אז תזכיר כמה זה עולה? 15. אוקיי. אוקיי. טוב, אני אדרים לך אחר כך, אוקיי? קח כסף. זה לא, זה 5,000 רי. נו, יש לי 11,000. אני עובד איתו בפיצה. סליחה, אפשר לעבוד כאן? קודם כל תראה לי אבל שאתה יודע להכין פיצה. טוב, שבו בשולחנות. אני מתפטר. אבל... סליחה שוטר, אני יכול לתת כסף? פיצה ללא שאתה זורק. אני רוצה להספיק מגש ששולם. רגע, רגע. תודה. הנה. אבן הייתם. רגע. רגע. אוקיי, אתה עכשיו בשולחן אמרת ש... זה בסדר? אני מביא לך 13? לא לקחת פה את הכל? כן. אוקיי, טוב. אם אני אקח. והפיצה? אוקיי. טוב, אז אני אמתין. עכשיו בשולחן הפיצה שעוד לא אתם אני אלך אמתין, החלטתי. מה אתה עושה? טוב, יאו, אני אכל את זה בפיקניק. רגע, חייד, זה פיתה לך, שבו לבוא. סתיו, אנחנו משחקים ארפי, אז... בוא, אני אביא לך את הפיצה שלך. אני לא יכול לאכול. לא משנה, יש לי פיצה, תודה, תודה רבה. בבקשה. אוקיי, לאן אני אלך?
טוב, איך זה באמת? פשוט. אייל, תקשיב, יש לי רעיון, בגלל שאנחנו יכולים, בגלל שאני לא יכול להשיג כסף, אני מציע לך לעבוד בתור בנקאי, כי הם מרוויחים שם יחסית די הרבה כסף, וגם אני מרוויח שם הרבה יותר כסף. זה מה שהלכתי לעשות. תקשיב, בואו לפרטי צ'אנל, אי אפשר ככה. לא, לא, הכל טוב, הכל טוב. תקשיב, אתה נשאר גם, וכאילו, כל פעם שניגשים אליך, זה, בעצם כל פעם שניגש אליך, אני אעבור. אוקיי? אוקיי. אל תדאג, אני אהיה. בזמן שיאל הולך לבנק, אני גם אלך לבנק. רגע, אני אשאל את אורי. ננסה לסמן לו לעצור. סליחה, אדוני. אייל, אתה צריך גם רגע לצאת מהפארטי, אוקיי? כי אתה אף אחד לא רואה אף אחד. תקשיב, אני משוטר, אני רוצה ללכת לבנק, אין לי הרבה כסף, ואני עם אוכל, אבל יש מצב שאתה נותן לי טרמפ לבנק? ברור! תודה, אדוני השוטר. בדיוק הייתי שמה, אבל ש... אני צריך לפשוט קצת כסף. כן, אבי לך. מה? תגיד, אתה עברת רגע בירוק לסוף. מה? לא. מה? אה, נכון, זה שוטר, אתה מותח עבור על התנועה, אבל למה עכשיו אתה? טוב, אני לא אגיד לך מה לעשות. לא, משום מה, אין כאן... משום מה, אין כאן אף אחד, אז... אתה עושה מה שרוצים. מה? למה אתה לא עוצר? סתם. חצוף. מה רגע, זה לא הבנק. אתה יודע שהבנק הוא כאן. כן, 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 כן. טוב, אז משטר, אתה מוכן ללכת? שלום. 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 למה אתה רוצה למשוך? תביא לי 5,000. אני חושב שזה סבבה. ו... כן, זה חמישה. תודה. תודה. יום טוב. היי. אוקיי. משכתי כסף ואני עם 5,000. אני אחכה לו כאן. אני אחכה לו ש... הוא יחזיר אותי, כי הוא די נחמד, אורי, השוטר. אם אתה יכול... אני אסתובב לאחורה. לא, תבוא עם הדקה. בוא אליי. קפוץ פה. עד שהדלת הזאת נפתח. סליחה, מה אתם עושים? וואי, אורי, מזל טוב, אז אתה כבר שוטר? לא, אני שוטר. הוא ביקש לקפוץ כאן בשביל למשוך עוד כסף. בשביל להביא לכם. אוקיי. אוקיי. תקשיב, אורי, אני אחכה לך בחוץ. אז כשאתה מסיים כאן, אני יכול להשאיר את הנייד שלך, או שאני יכול לחכות לך שם? כן, כן, אתה... יכול לסיים? לא, אני בדיוק מסיים. אוקיי, אני אחכה רק כאן. אוקיי, משהו על הפנקה? תודה. שיהיה לך יום טוב. אני הולך להשאיר לך. ואת מה? איפה באמת המקום הזה? פה זה המקום שאנחנו יכולים כאילו לעבור במקום הזה, כאילו. הרכבת. שלם. כן, קיצור הרכבת. אתה ברחת רגע? מה? לא. לא, פשוט קפלתי תוך זה. זה יאללה. מה? טוב.
אז אדון השוטר, אני משאיר לך את הניידת. הנה, שנייה, הנה, אני בדיוק בא. אוקיי. אני הולך להביא לך את זה, ניידת של שוטר. אוקיי. לא, אני לא צריך, הכל בסדר. ישבתי עם הבן, קיבלתי לפני לימונית או רכב, לא יודע. כאילו אתה שוטר, אתה לא אמור לתת לנו טרמפים, כאילו פשוט אני הייתי במצב כאילו של ללכת בזמן הזה. בוא נראה, מקווה שעכשיו... אוקיי, אתה עובר על תנועה, יפה מאוד. אוקיי, לא פלא שאתה שוטר, אני רואה שאתה השתפרת, כל הכבוד לך, שוטר. אני חושב שנקנה לי כאן בית. טוב, אז להתראות. יום טוב. יום טוב. אוקיי, אז אחרי שאורי היה נחמד עליי, אני רוצה לקנות כאן בית ולאחסן שם דברים. מה, איך אני... אוקיי, אוקיי. אז... וואי, 500 זה לא הרבה. אוקיי, אז קניתי את הכפתור. אני הולך לאחסן שם פיצה וכמה כסף. אוקיי, אין זה. מורטיס, שומע? מורטיס? מורטיס, אנחנו עושים ארפי, בסדר? אוקיי. טוב, אני אקנה לי למבורגיני. אז מורטיס, אתה תצטרך לצאת מהפארטי, כי אנחנו רק נפגשים אחד עם השני, אנחנו נכנסים לפארטי. טוב, אני לא... באמת שאני קצת מפחד. אני לא יודע איך זה עובד עד כדי כך. מישהו מוכן לבוא אליי? מורטיס, אני בא... רגע, מישהו יותר מגנב? מישהו יותר מגנב? אני גנב. אורי איזה שוטר. אורי... ואורי ש... אני כרגע עובד בו. וואי, מי פה עם הרכב היפה הזה? רגע, רק אורי שוטר? אתה יכול גם להיות שוטר. אני יכול להיות גנב. ווליפי, אני מכיר אותך. אייל, למה נסעת במהירות מופרזת? נסע יותר לאט. רגע, אבל אין פארטי צ'אנל, תקשיבו. לא, תקשיב, כל פעם שאנחנו מפגשים אחד עם השני, אנחנו בפארטי צ'אנל. אז כאילו, עכשיו כאילו... טוב, בסדר. מה אני, אור? בגלל שזה פעם ראשונה, אז אתן לך, אבל תיסע... אני יכול להיות גנב, אור? כן, גם אני גם... לא, אתה יכול לטיפוינט יותר. לא. בסדר. כן. מורטי, סבולה, תצא מהתחנות. רגע, אני לוקח דגים מהתחנת משטרה, אבל אני לא לוקח דגים אחרים. לא, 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 לא. תצאו מהפארטי, אוקיי? תצאו מהפארטי. אבל איך נוכל לדבר ככה איתם ביחד? לא, כל פעם שאנחנו רואים מישהו, אנחנו נכנסים לפארטי. אם אנחנו רוצים. מותר לגראפר או לא? לא, עשו לך שום דבר, אם תלקח את הכסף שם, אורי פיש, תיכנס לגיים. אורי, אני עובר, אל תדאג, אורי, אני עובר. לא, אורי, כנס לגיים, אני ובולי פיש ביחד. ותדריפ את כל הלוט, תדריפ את כל הלוט. נכון, שאורי כנס לגיים, תגיד לה לעבור לגיים, איך נגיד לעבור לפארטי, לאייל? אם אנחנו רק נראה אחד את השני. טוב, בקיצור, מורטיס, יש לך את הלוט של השוטרים? מה? יש לי רק שתי דגים. תעבור לגיים. לא, אני נשאר עם אור כאן. אני נשאר עם מורטיס. אור, בוא נעשה את זה שגם יאלי יהיה איתנו בפארטי, ואז שאורי רוצה שאנחנו נוכל לדבר. לא, יאל עובד בעבודות. יאל עובד כבנקאי או עובד פיצה או משהו כזה. אייל, מה אתה? תקשיב, אני... אייל, אני בין העבודות. אני מוכר פיצה בין העבודות. בין העבודות. אז הוא לא איתנו גנב. הוא לא גנב. כי הרווחתי למבורגיני. אור, יש לך אס, טיב נכנס. אז
סטיב שומע? אור, מה אתה אומר? יש לי חסקת פוקס. תקשיב, אנחנו בארפי, אנחנו משחקים בארפי, אל תצא. כל פעם שאנחנו רואים אחד את השני, אנחנו נכנסים לפארטי. אני גנב, אני ומורטיס גנבים, אייל הוא עובד בעבודות, ואורי יש שוטר. אני לא יודע אם אתה מכיר פה את כולם, אבל... אני מכיר ארפי, זה מקום כזה, כאילו, פורטנייט חיים מציאותיים כאלה. רגע, אור, יש לך קצת כסף? כי אין לי כלום, רגע. כן, בדיוק תכנותי לקנות לך פה משהו. כן, בדיוק, כמה כסף יש לך? אבל תצא מהפארטי. אור, כמה כסף יש לך? משכתי מהבנק, אז יש לי די הרבה. למה לצאת מהפארטי? בקיצור, תכנס. לא, לא, כאילו, רגע, לא, סתיו, מה סתיו? או, מה סתיו? סתיו מה שהוא רוצה, רק לא פושע. סתיו, אתה רוצה להיות שוטר או עובד בעבודות? סתיו, אתה רוצה להיות, תהיה שוטר עם אורי, טוב? תהיה שוטר עם אורי. סבבה. תכנס. אז אתה צריך לעבור לגיים צ'אנל. מורטיס, תכנס, אני בודק אם אפשר לנהל אותך כאן. אני אשחרר אותך, הכל טוב. אפשר, אור, אבל אתה לא נהל אותי, כן? אני לא נהל אותך, אני רק בודק אם אתה נהל. טוב, תעבור לגיים צ'אנל. ואם אתה רואה אותנו, אתה עובר, אתה עובר לפארטי צ'אנל, אם אתה רוצה להגיד את זה. די, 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 כמה אתה מכניס לכאן? רגע. הכנסתי את מה אתה? אני מצרפת בלון. לא, לא, לא מצרפים עוד, כן, אנחנו... אבל הוא יגיד שאני נוטש אותו, נו. אז אתה יכול לשחק איתו, לא? מי זה כולם פה? מי זה כל אחד? די, די, תפסיקו! כמה נכנסים? די, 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 די. טוב, הכנסתי את מטר ואז התחיל כל הבלגן כי גם בא לו נכנר. אוקיי, תקראו אותו. איך, זה מול פרייבט. לא, אני הזמנתי אותם פשוט, ומטר הזמין את... מה לא? לא, את הגיים צ'אנל, רק כולם מזמינים אחד את השני. מה אתם עושים פה בכלל? מה אתם עושים פה בכלל? ארפי, כל פעם שאנחנו עוברים אחד את השני אנחנו עוברים לפארטי. ארפי? כן, רק שכל פעם... בגלל שאין פארטי צ'אנל ביחד, בגלל שאין גיים צ'אנל ביחד, אז כולם בגיים צ'אנל, ומתי שאנחנו רואים האנשים, אנחנו עוברים לפארטי צ'אנל ומדברים איתם, נכון? ואני וור, תמיד נשארים בגיים צ'אנל. שמו, אני לא אוהב ארפי כל כך, אז נראה לי אני יוצא, מישהו רוצה לצאת איתי לדור? מה אתה רניח לי לזרק איתך, טוב? אני יוצא לבלן. אורי, מה אתה עושה כאן? שלום, אורי. רגע, לא בא... אה, די, די, תעברו כבר לאוקיים, אין לי כוח הזה. אורי, מה אתה עושה פה? די, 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 תקשיבי, אם לא תסירה לי, אני מפה את כל החיים שלך. אני רציתי לבקש מכל השכנים, כי היום התשלום החודשי. מה זה אומר? יש בית בומבר, יש בית בומבר. יש עוד דקה, אורי, לך אליהם. לך אליהם, מה אומר? איפה זה? אני יודע איפה זה קר, רחוק רחוק, סתם, סתם. טוב, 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 די, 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 אני חפן אותי, כולם לצאת, כולם לצאת. סתם, תצא. מצטער, אבל אתה לא יודע מה לחסק ארפי. טוב, ביי. בוא, תקני לי נשקים. אין לי כוח עם חברים שלי, אחי, הם כל הזמן לא, הם כל הזמן כאילו... בסדר, אבל אתה יכול לראות לי נשקים, אור. הוא הלך, הוא הלך בעוד דקה, אני קנה לך בית. לא, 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 נשקים, נשקים, נשקים. נשקים? בוא, אני אביא לך. די, מי שקל? סתיו יצא. אור, בוא אחר, אני אלך. נה, לא הבנתי, איפה אתם? איפה הוא זה? לא, לא, לא יודע, אבל סתיו היה, סתיו שלו. אמרנו לך לך אליו. אני לא יודע איפה זה. גם אני לא. תנהג, תנהג, תנהג. למה? הלו, זה כאן, זה איפה אתם? אנחנו לא יודעים איפה זה. לא, זה, מה, אתה לא ראית שכתוב גאס סטיישן? אבל הכל טוב, כן, היה כתוב משהו. זה סטאפ של דאטה סטיישן. מה זה גאס סטיישן? זה, אבל אל תיכנס. בוא, אתה יודע מה יקרה. בוא. תיכנס, כנס, זה לשתות את הגאס סטיישן. מי שדעת? שתדעו את זה. אורי, אתה יכול להפסיק לעקוב אחרינו? למה? כי אנחנו רוצים רק לבלות אחד עם השני. מה למה? אתה שוטר, אנחנו גנבים את העוקב אחרי הלגון. לא, לא, בוא, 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 בוא. יש לי רעיון יותר טוב, בוא נקנה לנו רכב. לא, לא, אבל פה יש כאן נשקים. לא רוצים נשקים. בוא, תראי כאן נמדרים יש כאן. אור, יש כאן RPG וסיפו. שנייה, שנייה, תהיה סבלני, בוא איתי. אבל אין נשקים. גם לי אין נשקים, אין לי בא, אני בא. רציתי לקנות לך בית, אבל לא משנה. נו, אם יש לך כסף, אז יאללה. אוקיי, אני קונה אחד לי, ואני קונה אחד לי. מה, למה, תקנה, תקשיב, אתה צריך לקנות 400, 4 פעמים כזה, ואז יש לך RPG. אורי כאן, תישאר.
הוא מטריק פה צ'אק שם. הוא קונית על SMG, נחמד, נחמד. תקשיב, אנחנו לא יכולים לקנות אמו עכשיו. יש לי מלא אמו ל-SMG, אתה רוצה? לא. אה, כן. אחי, אני מבין לך, אני 480. אני מפחד שאני עכשיו לפעמים. אני כל פעם מתקל עם בפארטי. אורים, אבל אסור ש... אבל אורי, אסור לך לקנות אותו בלייב, כן? הוא לא, הוא לא בפארטי אצלנו. טוב, אז תקשיב, יש לי אפשרות לקבל חניה פרטית לרכבים שלי. חוצה עוד איזה נשק? זה אומר כאילו שאף אחד לגנוב לי. נראה, אני אמשוך מהבנק, איפה אייל? תקשיב, חוץ מזה שאני פושע... רגע, אני יכול לסדר עם אתה פה. אה, הוא מדבר לאייל? אייל. יאל. איפה היא על הורי? אתה לא יכול לנסוע במהירות מופרזת. אתה עכשיו בא איתי... הוא לא בבואס, הוא לא בבואס. די, בוא, תפסיק את הבאר שאין לדבר. אתה בא איתי לחדר חקירה. בוא. לא, יאל. תבוא איתי לחקר חקירה. יאל, בוא. תיכנס לרכב שלי, בוא. אנחנו עושים לרכב לחקירה. תבוא לגן אחר כך. מה? אורי, אתה יודע איפה אייל? הוא איתי ברכב. אני רוצה שאני בבית. אנחנו הולכים לעשות חקירה. בוא, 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 קניתי רכב. או, נייס. בוא. בוא, אייל. אור, כמה כדורים אתה? תעבור לגן. תעברו לגן. אייל, תעבור לגן. אייל, תעבור לגיים. הנה הוא עבר, הוא עבר, הוא עבר. לא, הוא לא עבר. אייל, תעבור לגיים. טוב, תקשיב, בגלל שבארפי מותר להתדלק בחינם, אז אני אצלה קצת. בחינם? בוא, בוא, כנס. נו! נו, בוא, בוא לכאן. אי אפשר לדבר ביחד בגיים. מה לשומר את החם עליך? תראה מטומטם. מה זה משנה? לא שומרים חם... יו! מיכל, לא ידעתי. תצא מהרכב, אתה נוסע במהירות... בוא, בוא כך, רגע, רגע, אני מראה לך. אפשר למצוא לי. בוא. כיסא? אור, בוא כך, אני לא צריך פיצה, אור, בוא כך. אז תסביר לי, למה נסעת במהירות מופרזת? תראה, אפשר לי ללכת... כמה אתה עכשיו? כמה כדורים? אם לא תגיד לי, אתה צריך לשלם חמש אלף. אוקיי. טוב, איפה... יאללה. בואי תהיה בעד עכשיו. אני חושב שאתה יכול סתם לשחד אותי, יאללה. תקשיב, מורטיס, בגלל שהם מדברים, כאילו, בחדר חקירות, אז אנחנו נשים יו, אז אנחנו לא נדבר. מורטיס, אל תדבר. ובינתיים בוא אחריי, אוקיי? אני מקווה שתבין את הרגע. אוקיי. תחכה כאן, תחכה כאן. אתה רואה מה שאני רואה? מה? כן, אני רואה את זה. יו! של מי זה? זה של אייל. אה, לא, זה בעצם זה לא. לא, איך? למה זה עובד? תראי מי זה במקום שחור, של המכוניות. כן, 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 כן. לאן אתה הולך? בוא יסבר לי למה זה לא עובד כשאני לוחץ על הזה? על מה? כשאני לוחץ פה כי אני... מה זה פה? מה? איפה אייל? הוא ברח? אייל. כנס, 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 כנס. אני עושה. אתה עושה. שים את זה במקום של המכונית, הוא לא יכול להיכנס לשם. תעמוד על משמר, תעמוד על משמר. תן לי לצאת, תן לי לצאת, תן לי לצאת, תן לי לצאת. איפה אייל? איפה אייל? אוי, סליחה, סליחה, סליחה. מה, אור, אבל אפשר לשים שתי מכוניות, לא? כנס, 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 כנס. אתם יודעים שאתם עדיין... היי, אתם תעצרו פה, תעצרו! תברח, תברח! אוקיי, עכשיו יש לך רשות אבל לשבור חלונות. לראות עליו מה אתה אומר? עם הגרפלר, אין לי מושג למה, הוא לא מנהד אותו.
ניידת. הוא דבר אחי. לא, הוא בלי ניידת, אנחנו יכולים לברוח לו. אין, הוא לא יפסיק אותנו בחיים. הוא לא בכסף, הוא לא בכסף, אל תדאג. עצרו בצד. אני יודע מה אני עושה. אנחנו יכולים לברוח. אור, זה מותר לך לברוח? לא נראה לי, אבל אוקיי. כן, ו... בואי איתך באפשר. אומייגד, מבואי סתומו. היי, אתם, תעצרו בצד. טוב אתה, לך משם. טוב אתה. איך הוא לא ללך את זה? לא. אוקיי, יש לי גטה לרחב. לא, הוא לא ברחב, אל תדאג. יש. לא. אחי, בואי נעזר לך במצור שלך. אני מגיע לי שחזמת לאור. אחי, אבל התלמיד שכאילו... איך אלה אני לוקח את זה לעבור לברות? אוי, לא. הם אור, אנחנו עם רכב עם נשקים שתינו עליו, אל תדאג. איפה? היינו! זוג מפה! עצור בצד! מה? תעצור, אנחנו שודדים אותך. עצור, שודדים אותך. די, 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 די. תעצור. תעצור. רק את הרכב, רק את הרכב. אל תזוז, אל תזוז, תראה. תוריד את כל הנשקים שלך, את כל הכסף, את כל הנשקים. תוריד הכל. תוריד, תוריד, אל תגיד, תוריד. אני רואה אותך, אורי. טוב. תוריד את כל הצ'קים שלך, אני חיוונתי לך קודם. תוריד, אנחנו 2 על 1, אורי. אורי, חיוונתי לך קודם, זה ארפי. אורי, אייל, תוציא את הנשק, מהר, מהר, מהר! אבל אין לי נשק, אני רגיל. אם אתה לא מוריד את... אורי, אנחנו 2 על 1, אורי, אין לו נשק. אורי, אם אתה לא מטריפ את כל הכסף שלך, אנחנו יורים. אני רואה, הוא בן הרובה, אנחנו יורים בו, אני יורים בו. אוקיי, אז תוריד הכל, תוריד הכל. ואת כל הצ'קים. אנחנו יורים בו. טוב, וואי, איך יש לי... כמה היה לו? אור, תביא לך איזה קצת, אין לי כלום. כן, אני בך. אה, נשקים? מה? אה, מה אתה עושה? חדיכת דפק. יאללה, קח את כל הכסף. יאללה, קח את כל הכסף. ואתה לא יודע שום דבר. נו, אבל די, נו. אמא, אורי לא דוד שחקר. סליחה באמת. מה? אנחנו משדדים אותך, אתה לא חייב אותך. אחי, אייל פרץ אותי אז... טוב, אז אני עבד, אז אני לא אגן. וואו, אני לא מאמין. גרפלר. טוב, אני לא יכול לקחת את זה. אבל... הוא כיוון עליי, אז יש לי רשות לעשות משהו כאן. אבל אני חושב שאני אפתח את זה. עושה את הגרפלר, לוט, דריפ, ויסגור. מה אתה עושה כאן? קודם נצאת מהגן, קודם נצאת מהגן. בוא, אייל עכשיו... לא, כן, אני כבר נשאר עם הגן. אייל, בוא. אבל תקשיב טכנית... אה, בסדר, עכשיו אתם מדברים על זה. תקשיב, טכנית זה ארטלס, הזיכרון שלך נשכח, אז אני לא ראיתי אותך, ואסור לך לקחת נשקים של שוטרים. מה? הוא לקח נשקים של שוטרים? לא, לא, אבל אורי, למה אתה הורג אותי? אורי, באמת לא היית אמור להרוג אותו. ועל זה גם יעקתי את אייל, לא נראה לי. תשב. לא לקחתי נשקים של שוטרים, אל תדאג, יש לי בונות, אין נשקים. טוב, אני לא חבר של אף אחד כאן, כי אני לא מתקרב אל מורטיס. אני חושב שאני מספיק הייתי חבר שלו, ואייל פשוט עשה משהו מטומטם מדי, כי אני כועס עליו שאני... אני מפעיר את הרכב, אז... אני חושב ש... תנשק. או מיי גד. אוקיי. למה מורטי סוקב אחריי? מורטי, אתה אמור לצאת מהגיים אם אתה לא מדבר עם אף אחד. אבל לא, אני לא מדבר לא, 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 מורטי, אתה אמור לצאת מהגיים. מה, אבל אנחנו לא מדברים, טוב, אבל תביא לי כסף, בואו, תביא לי כסף. אתה מתת אבל תורג להם איזה עיקרון שלך, אתה לא יכול, אני לא יכול להביא לך. מה, אבל... אייל, אייל! אבל לא, אני הייתי איתך ב... אני הייתי איתך פושע. אתה איבדת את הזיכרון. מה זה אומר? מה אתה עושה? הוא יורה בי!
מה יש לזה? אתם לא יודעים שחקה רואה, אתם מצמן אותי. למה אתה יורד בי אבל? אתה יורד בי, אתה יורד בי. תצא, אתה כאן ל-15 דקות. סליחה, 5. אוקיי, מסמל לי שהוא רוצה כסף, אבל אני מנסה להסביר לו שלא, לא אמורים כאילו, זה לא אמור להיות ככה, הוא איבד את הזיכרון, הוא לא אמור להכיר אותי, אנחנו אמורים להכיר איך שהוא. אוקיי, אני הולך לעשות משהו. אוקיי, אני חייב להתיידד איתו. אוקיי, אורי ואייל מדברים אחד עם השני. אוקיי, הוא לא... רק רוצה כסף, הוא כאילו לא מבין שאני בעניין פה לגנוב כסף. טוב, אני הולך לגנוב את התמונה. כן, יש לו פלשק? סטיל. הלו. אל תבואו. מה זה? איפה זה? מה אתה עושה? סוסוי, אני אראה בך. מה, למה? אתה בן ערובה, בואנה, בואנה, בואנה. איי, אצילו, אצילו. אתה בן ערובה שלי, בוא אליי, בוא אליי. אצילו. בוא אליי. הוא סיים את הרק, אצילו. שקט. אצילו, אצילו. שקט, שקט. לא מורי לו. מישהו? מישהו, אצילו. בוא אליי, בוא אליי. לא רוצה. אני הולך מפה. לא, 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 יורה אליי. אתה לא דחסק ארפי. אתה בן ערובה. אצילו, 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 יורה בי, אצילו. אייל, בוא, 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 בוא. איך תפסיק אצילו? אנחנו רוצים. מה, מותר לי להגיד אצילו. לא, אסור לך להגיד אצילו. מותר, מותר. עכשיו מותר לך. לך תיקח נשקים כולם. טוב, בוא איתי, בוא איתי, בוא איתי. יש לך אילים? בוא נעבוד ביחד. בסדר, בסדר, בוא נעבוד ביחד. אתה מבין? שאם מכוונים עליך, אתה לא יכול לעשות כלום. לא, אני לא עשיתי כלום. אתה צועק אצילו וסמילים. נו, לא משנה, אתה יורה בי. בוא איתי, בוא איתי. טוב, בוא נעבוד ביחד, יאללה, הבנתי. בוא, בוא, מה היה? מוזי, קיבלתי 12 אלף אקספי. כן, זה מקריטי. חופף. הם לא יודעים איפה זה בכלל. אור, יש לי צילים, צריך חירום, תסתכל, אתה רואה מה אני מחזיק? אור, רגע אחד, אני יודע איפה זה. אוי. תראה, זה. פה, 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 פה. אייל, איפה זה? זה... תביא לי לנהוג. תינק, תינק! אור, אור, מה עושים? אני יכול להתחבט, חבט, חבט, חבט. לא, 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 הם יזהו, מה יש לך, הם יזהו. יש לי סמוק, אור, אנחנו יכולים לתת סמוק ולברוח. תן, תן, תן. אוף, אני רוצה לעשות את זה, זה כיף. לא, אל תזרוק עכשיו. לא, לא שחק. איפה הם בכלל?
מאיפה הם באים? מה מכאן? מה? מה מכאן? יאו, אולי תעשה, אל תעשה דברים אורי, תקשיב את התמונה, היא שווה כל כך הרבה כסף, אתה אפילו לא מבין. אין התמונה. נכון, זה התמונה, שכחתי, אבל איפה החדר של זה? לא, למה אמרת נאור? יודע זה. אנחנו עדיין שם, נראה שלא לבואו אלינו. אלה שאני יודע שאני יודע לחדר, אני יודע שבולי פישי יודע לשקר. אור, מה אנחנו עושים? איפה אנחנו מתחבים? אין מקום בחדר הזה להתחבות. כולם חוץ מבולי פישי לעבור לגיים. כי הם לא רואים אותם. אני איתו. אני רואה אותם. אור, אני רואה. אבל אפשר רק אחד בגיים. הנה, הנה, הנה. אור, כן יש לקור. היי, תרימו עליי, אנחנו נראה מקודם, 2-1. למה לא לקחת את הנשק, יאל? נכנסנו לפניך, תוריד הכל. 2-1. תורידו הכל, גם אתה, יאל, גם אתה. אם אתה יורבי, אם אתה יורבי, לרמוד ששנינו עליך, אני עזור. אין לך דגים, אין לך כסף, כסף, תביא כסף. אין לי כלום. תדריפ את כל הלוט שלך, תדריפ את כל הכסף. תדריפ, אורי, אני 2-1, ואנחנו חברנו ראשונים. נו. הוא הביא לי אייל, אייל תביא את זה. אייל תביא את זה. יופי. תודה. יופי. יאללה. אל תזוזו. אל תזוזו. טוב. ברח פה, ברח פה, גנבתי לידת. ברח פה. מה אתה עושה? אתה לא יודע לברוח. רגע, שתקל. מה, הוא בתוך הרכב. אוקיי. הלך לכאן. מותר להרוג עם משאים מהברירה, אסור. מה, יש לך עוד 14 אלף כסף ולא הבאת לי? אמרתי לך להביא הכל. אסור להרוג. מותר להרוג במצב הזה. טוב שלא. אני חייב ללמוד רק סרקים פיקה. מה זה הארמון הזה? יא, תעברו לרים כולם, תעברו לרים. אוקיי, חוץ ממי שיורה על הרים. זה בטח יאל שהייתי. אה, ברור שזה יאל. אחי, אבל מה עשית? אבל יש אלף חיים. לא, זה... בסדר, אבל הם יודעים איפה אנחנו, אור, אנחנו חזים בדיקה. מה זה הארמון הזה? זה מקום משדידה. זה מקום משדידה. בוא נהיה שם, זה חמש שם. אבל זה רק לאחד. אתה יודע מה? תקשיב, קח את הניידת ותברח כמה שאתה יכול רק לא לארמון, אוקיי? כי יש שם אנשים ואתה תוכל להרוג אותם. מה הבעיה שאני פה? זה שאתה. כי זה רק אלה, זה רק לאחד. מה זה? זה חדר גילה? אני אנסה... תקשיב. איפה אתם? אה! אוי שיט שיט שיט, אני חייב לסיע על הבתים. תחליף אותו. ואיזה בנייה שקל, די לראות! אוי גאב! יונו! פעם שני שורי סרחבים. הגובים מלא. מפגועים. תקשיב, יש לי רעיון ממש טוב. יואו, גם לי. אני יכול להיכנס? לא. אני לא לוקח את זה. לך מכאן, לך מכאן. מה? אבל מה אני עושה? פגוע. תקשיב, אנחנו... תתחבא כאן. מה זה קורה? אל תקנה את זה! תקנה את זה! תקנה את זה, זה זכור בית, אנחנו נקנה אחר כך בית, אוקיי? איך אני קונה? אין לי כסף. אה, יש לי כסף. רגע, מה אני קונה? לא, אל תקנה כלום, אל תקנה כלום! אני לא קונה, אבל תגיד, אני רוצה לקנות בית. זה בית, כן. אז מה, אני קונה את זה? לא, תקנה את זה, תקנה את זה, תקנה את זה. לא. זה? זה, זה. קניתי. יופי. עכשיו בואי איתי, בואי איתי. יש לי, איך קוראים לזה? תחבי. מה, פתחתי את הבית שלי. אם זה אחד, אנחנו נרצה. כן, היה להם כלום, משהו יביא. פה. נו, איך? יו! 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 יו!
איפה שהם חזרים? נעול? איך עשיתם את זה? כן, בוא כבר. מה, זה הבית שלי? לא, אני לא יכול, אני תקוע פה, יאללה. אני תקוע פה בפאקור הזה. סנדי בפיצה פארטי. אוי, נכון, אני יכולה לתת משהו אותי, מה שאני רוצה? אורית, אם אתה תקוע פה, אם אתה תקוע פה... אורית, סנדי, אה, אור, תביא את זה! מה? אורית, אתה תקוע בפארקור, אתה צריך לצאת בגרות... אורית, אתה צריך לעבור לגיים, כי אתה בפארקור. וגם אייל, כי אתה לא... שנייה, אבל איך עוברים פה את זה? אני כן רואה אותי, ענקי. אוקיי. אתה יודע שאני עדיין כאן שומע אותו. אחי, אנחנו מתחמים בבית ולא מה לעשות. תראה לה רכיבו. זה טוב איתו. זה נצ... זה פגע. אוקיי, תפתח, תפתח, תפתח. זה פגע באייל? תפתח, תפתח. לא, זה לא. מה? לחצתם אתם חברים, זה לא תקלו. פתחתי. וואו, one HP. נו, איך עוברים את הסתה הזאתי? אוקיי, אני גם נעשית את עצמי בבית. איך אני... זה לא נותן לי לנעול, מה? אוקיי, אוקיי. או, ברגע זה כל כך הרבה עם הייתם זו. או, איך עוברים פה את הסתה הזאתי? מה? יו, יש לי פה 24,000. יו. יש לו פיצה שלי, נכון. לא, זה לא רציני. איזה אימא שכה שלי, אחי, די פה. בוא לבית שלי, בוא לבית שלי, יש לי פיצה, בוא, בוא, בוא. לא, לא, בעצם, אתה רוצה לבוא, אני יכול להביא לך גם. איך? לא, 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 הוא ידפוק לי אינטי. יא, אסור לגעת את הצ'קים האלה, אתה לא שותר. אני עכשיו שותר, אתם... אין בעיה. מה, אתה שותר? נראה לי שתסליח לו את הדעת. מה, יש לך דראפלר? רק שותר! יא, שותר! וואנה, איץ' מי. תפתח, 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 איפה שיורים? בוא קח פיצה. רגע, תזכור, תזכור, אני לא יכול לקחת את זה. אה, נכון, אני צריך להדריף לך מהלוט. אומייגאד, אחי, אתה לא מבין לסלוק. רגע, מה היה לנו בלוט? בוא ניקח לו את הלוט, נראה לי יש לנו איזה. לקח, יש, תודה לה, אני יצאתי. חוץ מהגרפלר. תודה לה, אני יצאתי. יא, אתה צריך לבוא לגיים, כי אתה לא קם. איך עלית לשם? לגמרי. טוב, בוא נסכם שמודה לקחת גרפלר של שוטרים בכל מחיר. זה אור, אור, תבין לי, תבין לי, תבין לי, תבין לי, תבין לי, תבין לי, תבין לי. בגלל שכמו שאורי, זה גם כי אתם לא עושים דברים חוקיים. אתם יודעים שאני שומע אתכם ויצאתי מהפארקור. אני יודע. כי אני אומרת עכשיו. כי אוי, אייל פשוט חיק, אייל פשוט היה לנו למעלה וירה עלינו בלי הפסקה. אתה גרפלר? כן. זה כי אתם תמיד עוברים מהחוק, אז גם אנחנו. מה? אבל אנחנו שוטרים, מותר ככה. כן, לשוטרים מותר, לא? זה מזמן, לא, אז גם היה תמיד מרמד. לא, אז גם היה תמיד מרמד אסור, טוב? רק לשוטרים מותר, לא? למרות שיש משהו ממש על הסק, כאילו. אז לא, אפשר להוריד את הגרפלר, לא, אני מוריד את הגרפלר שלי, כן? זה לא, אור, תוריד את הגרפלר שלי, זה לא יותר ככה. לא, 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 לא. כי אלי ראה לנו בלי הפסקה, זה לא גם, גם אתם מרמים. אבל מה הבעיה? אבל מותר להם גרפלר, רק לנו אסור. טוב, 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 אני מותר. אני מדריק אותו, אתה... לא, זה לא כן. הדרפתי זה. מה, הם שוטרים, אחי. בכל מקרה לנו זה עבודה יותר. אור, תקני סמוקים חשוב בטירוף, קניתי שתי סמוקים. אני קונה עוד אחד. זה לא רק 150, זה בתורה. שומעים אותם, מה אכפת לי? אני משנה את זה, לא שאנחנו שודדים משהו. אתם שודדים משהו, נכון? אנחנו לא שודדים משהו. לא, אנחנו לא שודדים משהו. אתה הכל הכי לא אמין. רגע, אור, איפה שמכוונים? אורים, אני על האפי כאן. רגע, אור, אם אני על האפי, תגן. אתה כל הזמן מציק לנו, אתה כאילו... גם כשאנחנו שודדים את אייל הזה, אם אנחנו שודדים את אייל הזה, אז אתה תבוא לנו רק בגלל שאתה נשאר כאן לשמוע אותם. תצא! תצא מהפארטי, כן. או, יופי. רגע, אור, אז תקשיב לי. נכון לשאת את הדבר הזה שפותח לי את הבית? נו. תקשיב, יש לי עוד את התמונה בבית. רגע, אם אני לוחץ לכוון זה נועל, אם אני לוחץ לכוון זה נועל, אם אני לוחץ איפה שיורים זה פותח, נכון? יאללה, אנחנו לא עשינו שום דבר. אנחנו לא עשינו שום דבר, הם ממתי יש לכם פשוט לעשות את זה. מה? מה יש לכם? מה זה? מה זה?
מה, זה פתיחה לבית שלי, אסור לי גם לזה? לא, זה מותר, זה מותר, אורי, זה... זה פתח לי את הבית, מה? זה בית. אה, בית. זה כרטיס לבית. אתם יכולים להראות לי? שזה פתח את הבית? לא, זה לא פותח את הבית. זה רחוק מכן, זה בקצה של המפה. אה כן, זה בקצה השנייה של המפה. הבית שלי. אז לא אכפת לי לקנות אותו. תסתכל, אתה רואה את האנימטיה שאני לוחץ על זה? נו. עכשיו זה פתוח, ועכשיו נעלתי את זה. אתה מבין? זה נייד. אוקיי. זה נייד מרחוק לרחוק לרחוק לרחוק. אנחנו אבל הולכים איתכם על כל המס. אוקיי, אבל זה תומר פאטה. אבל תצאו, אורי, במיוחד אתה תמיד צריך לעשות מפאטה, כי אם אנחנו דוהרים על דברים כמו לכל נשקים או דברים כאלה של גנבים, אתה נשאר כאן ושומע אותנו ואז אתה בא אלינו. אופו, יצא, אייל, תצא גם אתה. אם רוצה להגיד לנו משהו, תחזור, אייל, תצא. יופי. יופי. אז אור, אם אני לוחץ בזה של הבית, איפה שמכוונים, זה נועל אם אני פותח, איפה שיורים זה פותח, נכון? אור. לא משנה. למה הם עוקבים אחרינו? כי הם עושים מעצבן! כאילו... עושים כסף. לא, תקשיב, יש לי הרבה. כן! רוצה להיות איתנו? יש לי 40 מלא. What the fuck? יש לי 18 חיים. אבל הוא פה? תביא לי קצת, לאור יש מלא, תאמין לי. כי יש 28,000 וגם עוד 24,000. זה מספיק, זה מספיק. היי, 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 מה אתם עושים? מעבים אחד לשני כסף, יחד אחד מטומטם. מה, אסור להביא 75 שקל, מה? העברתי להם בפייבוקס, הם רצו כסף. בפיתה. כולה 75, אין לי כלום. היית אומר לי, יש לי הרבה. היה נשמע קצת... כן, הוא עוקב אחרינו, אנחנו רואים שהוא מחווה. מה אתה עושה שם? דוד חיוונתי נשק. אייל, בוליפיש, למה היית עם נשק? מה? היי. אתה לא בעצם מחזיק פיצה? אל חבל, מה זה? מחזיק פיצה. לא, תקשיב. תקשיב, מורטיס, חבד ותלך להקל, אני אלך לשחרר אותך. אבל לא, לא אחר כשהוא נשק. שקט דקה. טוב, נו. תלך לכלא, בסדר? למה אבל? הוא היה מאמין לי, למה שאתה עושה את זה? תלך לכלא, וזהו, מורטיס. הזדמנות אחרונה. לא, אורי, תביא אותו לכלא, אורי, תביא אותו לכלא. מה? בואו, אתה איתי, הוא אומר לי גם את הכל, אז למה שאני לא... שנייה, מה זאת אומרת איתך? אתה שודד? לא, אנחנו לא שודדים. אתה רואה גם לי שודד. הוא חבר שלי. הוא חושב. בוא, בסדר? לא, אבל למה? תדריך! אני לא! אור, אתה תזכור את זה, אני מציע לך שאתה תזכור את זה. תגיד, אתה תזכור את זה, אבל... שראיתי נשק. למה אתה לא רוצה להכשיל אותי? הכל טוב, תקשיב, אתה צריך לכבד. אבל למה? אבל הדרפתי את כל... תדריך גם את הכסף. לא, את הכסף, לא את הכסף. כסף תיגע. לא מדרפים את הכסף, די. טוב, רק עם שודדים. רק עם שודדים. להמון. הנה, אני אלווה אותו, אני אלווה אותו. מה עשיתי אבל? מה להמון זמן? אתה שלפת כלא. 30 שנה תהיה. איזה מקסים, אתה אפילו 5 שנים. די, יורי, אתה יודע שזה... אתה יודע שזה לא דקות. סליחה, בלתיים שוטר פעמיים זה. הנה ככה, אני צריך... לא, 30 שנה זה הרבה זמן, אורי, 30 שנה זה הרבה זמן. חמש דקות ככה בלי לעבור, מן הזוי. הוא עשה לי 5 דקות
דקות, הרגע שוטר, זה מקסימום. די, אורית, לא רציתי אותך, זה נשכח, אתה לא מבין. אורית, די, גם אתה ניסית להרוג, אתה הרגת אותו גם. אתה הרגת אותי, כן. יאללה, תכניס אותי לכלא לשלוש דקות. הוא לא יכול להכניס את זה, אורית, יפתור. טוב, אתה לא רוצה שאני בכלא, אין לי בעיה. אז זה רק מישהו. זה רק שוטר. אבל כן, הבנתי. הבנתי. אני דקה בלפתוח. מה אני אמור לעשות? צריך את זה. מורטיס, אל תדאג, סמוך עליי. נו, אבל... למי אתה לפתח את הכלא עכשיו? חכה, חכה, תן לי דקה. אתה לא כאן, אתה יודע, אתה תהיה בחצר, אתה לא במקום הזה. אור, אתה בא עליי? אה, זה אשכרה לא נותן. מוכן? למה? טוב, אתה תשכח את 15 דקות עם ליווי אייל. אוקיי. די, תפסיק את כזה רשאורי, זה לחמש. לחמש דקות! אה, אוקיי, אוקיי. אה, אמרתי 15. לא, בטעות אמרתי 15. אה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. יאללה, יאללה, אוף, אייל מנבא אותי, איזה באקה. אייל, בוא ואור לבחור. אייל, אתה שומר עליו. אני רק באתי פה ללוות אותו. בוא לי שאייל ילווה אותי, נו, אתה לראות מישהו לפחות. בוא לראות איפה, בוא לראות מישהו. זה פעם האחרונה שאני רואה אותך מאז החמש שנים. מה? הם כולם שקטים? טוב, עכשיו תעשי בהם שם. בוא לי תשבור. לאן? לחצר. אה. רגע. עכשיו תעברו גיים, אורי ואור. אוקיי. מה אני אמור לעשות במצב הזה? איך תשחררו אותו בכלל? יש דלת. אייל, מה אתה רוצה על שחרור מהכלא? כמה כסף? חכה, בולי. איזה דבור, איך הוא עושה? בולי, שאני איתך, אז חכה. אתה איתנו כאילו? טוב, הגנב שמוי? אור, תעבור אותו. מה, מה? אוקיי. נו, וואי, אני לא יכול לשחרר אותו. איך אני אמור לבקר אותו? באמת, אורי, את באה זה בכלל, אני נכנס גם לכן, אין לי מושג מה עבר לידיעות הזה בראש שלו. אני מקווה שזה היה בטעות. הבנתי. סליחה? כן. איך מורטיס אמור להשתחרר, והאם אני יכול לדבר איתו? כאילו, במראה למראה. אני יכול לדבר איתו, והוא צריך רק... הוא צריך לחכות 5 דקות כאן, והחמש דקות האלו התחיל להתגורד. לא, בין זכוכית לזכוכית אני רוצה לדבר איתו. מה זאת אומרת? כמו השיחות האלה שבכלא, עזוב, קיצור תעבור לגיל. אתה יכול לדבר איתו ככה, לא? אבל איך אני אשתחרר?
איך הוא ישתחרר? תביא לגרפלר. אני יודע. תביא לגרפלר, אני יורד אליו ותביא לגרפלר כדי שהוא ישחרר. אורי, פשוט תלך מפה, יאללה יודע איך לשחרר. יש פה דלת שהיא נעולה. אני יכול, נו, איך אתה פותח אותה? אני יכול גרפלר כדי שאני אוכל לצאת, אני אחזיר לך. כן, אני אביא לך עוד מעט. תקשיב, עוד מעט. אני לא ממש, אני לא ממש סומך עליך, אבל... פעמים אם שואל זה מספיק, יש אומר גרוע. טוב, יאללה, אני יכול... הוא עבר בויס, הוא לא פה, אייל, אתה יכול להביא לי גרפר? תודה, איזה גבר. יופי, יופי. האמת, רציתי כאילו להקשיב את עצמי כדי ש... אוקיי, אהבתי את הרעיון. עכשיו, בואו, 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 בואו. תודה, אייל, תודה, תודה. זהו, זהו. עצרו להם את זה. וואי, האמת, אייל, אני צריך לתת מתוחכם ממה שאני ראיתי, ממה שאני רציתי. עכשיו, בואו נמצא את אייל. אוי, לא, רגע. רגע. הוא לקח זמן לשחרר. אור, תשחרר לי את הלמבורגיני. כן, נו, זה מה שאני רציתי לעשות. רגע, איפה הוא יאללה? הוא איתנו ברכב. הוא איתנו, איתנו ברכב. כן, אני פה מה... אוי, שיט, הייתי יכול לפנות. תיזהר ממנו, הוא רואה סימנים של המסך של רכב. בואו נשדוד את הבנק, בואו נשדוד את הבנק. רגע, קודם כל, תקשיב, קודם כל אני רוצה... לא, לא, עזוב את הלמבורגיני. לא, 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 אני רוצה... קודם לבנק אבל. יש לי מלא יחמים גם, יש לי מלא... כאילו לא מלא, אבל יש לי שאלה שמעות. כי אורי הראה שאנחנו שדדנו. או שיט, הנה אורי! מה, הוא מנסה להיכנס. אני אגיד לה שעבר הזמן. אורי, להיכנס? חכו לי, חכו לי! רגע, רגע, רגע. חכו לי פה. לא, לא להיכנס! רגע, עזבו את הרכב, שנייה. נחפם אותו כאן, כאילו? אוי, לא, מה אורי עושה? הוא קנה לעצמו בית? לא, זה הבית של אור. מה? מה הבית שלי? אה, אני יודע, אני יודע למה. אוי, דיר בלק אם הוא לקח לי את הכסף שם. איי, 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 הוא נורג בלמבורגיני. הוא לקח את הכסף האלה, את הבן... אורי! בונה! אני מקיק אותו. לא, פשוט תגיד לו איכשהו. עזבו, תצאו, תצאו, אין לי כוח. מה תצאו? לא, מה? חתיכה מטומטם, לא עושים את זה. אורי, ירסת. אני היחיד כאן שלא מרמד, אין לי כוח. לא, אבל מי עשה אין? למה? אני עשיתי אין, תצאו. נו, סליחה. זה פשוט היה כל כך כיף לקנות למבורגיני. זה כל כך כיף להיות מטומטם, אני רואה. טוב, אז אני לא שוטר. אני לא שוטר. מה, מי עשה? אה, אני. דקה אחת חוזרת. אימא, יצאת ג'חנון? מה ג'ח? כיף לחולות. מה? אני הולך לאכול עוגה. אני בינתיים הולך לאכול עוגה. טוב? אימא, זה כבר מוכן? את יכולה להביא לי? את יכולה להביא לי לכאן? תודה. הלו. הלו. אוי דני. אני שקר מתי כבר אני אוכל לקנות כסף ומחכה הרבה זמן. תקשיבו, אני שם סיטינג אאוט כי אני הולך לאכול עוגה טוב. טוב. אתם רוצים טויס? טוב. ביי. מה עושים? וואי, מתי זה סטייל יפה. אייל, מה אתה אומר? חכה. מה שקניתי? אור. מה? נכון זה סכין יפה? כן. גם יש לו מלא סטיילים, אני יכול לשנות לו את כל הציורים של החולצה. אני יכול לעשות את זה. קטנים. כאן סכינים המגניבים. זה. טוב, אור, אם אתה כל כך לא רוצה את הגיפט של סכין, אז... אני רוצה גיפט, יאל! אני אשלח את זה לסגי, כי היה לו גם כן יום הולדת. למי? תעשה מה שאתה רוצה, יאללה. מה, מה? אייל, אתה יודע שאפילו אורי יודע את זה, אני לא משקר לך, שיש לי יום הולדת ב-16 לחודש, שזה עוד 4 ימים נראה לי? לא, אפילו 3 ימים. אתה
תעשה מה אתה... נכון. אייל, תעשה מה שאתה חושב שאני אומרת, אם לא נכון לעשות. אני אחתוך לך לגיפט מהמשתמש השני שלי. מה, לא, הכל טוב, הכל טוב. למי, אייל? לא, את זה לבולי פישי הפאמור. מה, אתה יכול לשלוח לי זולטרה? את מי? את הגיבורת על הזאת... איפה היא? היא לא בשוא בכלל. מה רוצה סתם לקבל כסף ליום הולדת? הנה היא, כן. גיבורת על בשופ. רגע, אני לא יודע... את מי... מה, מי הגיבורת על בשופ? כן, יש את הגיבורת על. מה? אני אגיד לך מי שווה. אני יכול את הזאת, איך קוראים לה? בקלאש? בקלאס? משהו כזה? כן, בקלאס זה חפר. בקלאס? בא לי סתם לצבע. תקשיב, אני צריך... אם אתה מביא לי אותה, אתה הכי גבר. אני צריך לחסוך את זה. כמה ויבק יש לך? לא, מהמשתמש השני. כמה ויבק יש לך שם? אתמול גם כן בזבזתי איזה 700. מה, מה? אתמול גם כן בזבזתי איזה 700. אבל כמה יש לך שם? 150, אבל אל תדאג כי יש לי סייב ישן שם. אבל אני אעשה לי. מה שווה לי לקנות את הגיבורת על או... את ה... דבר ראשון, איזה גיבורת על? של הבקלאס. נראה לי. לא, נראה לי בן. לא, למה שתקני בן, או? אז אני מדהים גם את הבקלס, כמו שאורי אמר. כן, זה יפה, זה יפה. זה יפה, אבל... מה? יש לבחור אימוג'י! מה? אבל זה פח עשה פעם כזה. אפשר לבחור אימוג'י! רגע, אם יש לי אימוג'י של פישי... יש לי אימוג'י של פישי. רגע, אני יכול לראות איך לקרון? לא. אני יכול, אפשר לבחור אימוג'י. איפה זה? יואו, יש ריקוד, מה זה עוד? רגע, שנייה, אני שנייה איתכם, אני מעצב את ה... וואה, לא יודעת שבגרבת זה סקין כזה משוקה. הוא זה טוב. אוקיי. כמה זה... פאק, זה אחי, נכון, זה עולה 800. אז בואו, נראה לי אני קולה את הסקין שאמרתי בהתחלה שאני רוצה. מה אתם מציעים לי את הגיבורת על? רגע, אז אתה קונה? מה אתה קונה? או את הגיבורת על, או את הסקין של הברייט בומר. רגע, היה אתה באמת קונה לי אבל גיפט? כן, חכה, אני עכשיו מחשב בראש כמה יצא לי. אם אתה קונה את הכי גבר. אני גם בסקין ב-1800, לא סתם. זה ממש קטע. תקשיב, בורטיס, אני מכיר את אייל. 150. כפול 5 שווה 750. תקשיב מרטיס, אני מכיר את אייל. בעצם אייל שולח גיפט לאחרים, הוא אמר לי פעם, הוא אמר לי זה פעם אחת, הוא אמר לי הוא שולח לי גיפט לאחרים מתי שהם אף פעם לא מצפים לזה. אז כאילו זה ממש נכון. אז כנראה שישלח. הוא מביא לי את הגיפט שלו. למה? אז תקשיב מורטיס, בעצם, רגע, מורטיס תקשיב, ביקשת ממנו גיפט והוא מסכים, הוא כנראה יש לך גיפט שאתה לא תצפה לזה, שאתה לא תדע. זה יהיה של סקין אבל. סקין? או לא, אבל איזה גיבורת לא תהיה בשופ, שיט. אוי. למה אני יכול לחרוש על זה היום? אבל איך תקבל ויבקס? אוי, רגע, אני לא יודע אם אתה חבר שלי במשתמש השני. תבדוק דקה. אוי. משתמש, איזה משתמש? אם לא... רגע, מה אם משתמש? שלחת לו חברות? אני זוכר שהיה כתוב שם אור משהו? אור? כן, YT אור. כן, אור YT, כן, שלחתי לזה בגלל כזה. אני רוצה את המשתמש הזה, אם זה על שמי. אוקיי, יופי, זה מה שהשארתי אתמול ואז אני יכול לשלוח. כי הם החזירו שזה אחרי יום, פורטלנד. מה, באמת? כן. וואי, איזה מזל. בוא קח מהפריה, אתה רוצה? אורן שלך, קח את זה. תגיד, מורטיס, אתה בא לך לעצם על איזה סרטון? כאילו, אני לא מחוץ כל כך, אני לא מעלה כל יום. האמת שניסיתי לערוך מונטאז' מהטלפון וזה יצא לא רע.
אז תקשיבו לפי שני הוא גם מצחיק רגע ועוד בקיים 950 ועוד 150 יהיה לי 1100 זה הכי בשביל כמה צריך? הגיבורת העל הזאת עולה לי שלנו אז אולי אתה רוצה את הברית ב-1200 אני אראה לי עוד משהו אתה לא תגיע לגיבורת על? אם אתה לא תצליח להגיע לגיבורת על אז אני לא יכול להגיע רגע, אבל יכול להיות שגם אחר איתי יהיה משהו לא, לא, אין סיכוי, אין סיכוי שתהיה משהו לא, למה? יכולה להיות מיומיים שעה אפילו לא יודע או שאתה רוצה שאני אראה לך כמה אנשים יש כאן? אז רז, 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 פשוט אליי, תגיד לי שאני לא מקמות בי, מה כאילו באת אני לא יודעת את זה, לא? הם מרימים, הם מרימים, הם מרימים, הם איפה אתם יחותים? אני אומר לשם רגע, יאללה, אתה לא תצליחים להבין את הגיבורת על? רגע, רגע, חכה, אני עוד מעט מסביר לך, בוא נפליח פשוט מתי ש... אני לא אצא לנו כאן, אני נשאר ב... אני נשאר כאן עוד ש... אם לא הייתם רוכז, אוקיי. מה אתה עכשיו? יהיה לי אלף, יהיה לי היום, אני אחרוש. 1100. ומחר אם נחרוש? מחר... אני לא יוכל לקבל ריבקס? או שכן. אם הוא לא ישלים את כל המשימות לביבקס, אתה יכול פשוט להגיד לי מתי שתגיע לאלף מלאמות, ואז אני יודע איזה קרן לבוחר. אני לא הולך נראה לי לחזור רגע רבה היינו עדיין רום כאן טוב לא, אין לי כוח, אני גם שם את הלייב. טוב, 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 נו, ישר טוב. מה, מורטיס? מורטיס, אני איך זה מפת קרב, אז אין לי כוח. אז יאללה איתך? נזרק מזה? אני רוצה לזרקתי את הזורמורס. אבל אפשר איתנו? טוב, נו יאללה. אז יאללה, תביא לו את זה. וואי, הגרון הורג אותי, אין לי כוח. מה, אתה חולה? לא, אתה יודע מה סינוסיטיס? לא. אה, תקווה זה. למה? לא, לא. יש לך ראש גדול או קטן? שאלה מוזרה. אבל זה... ואני סבבה, אני מדבר, אני עושה דבר חלש. אז קיצור, אם אתה מצונן, סינוסיטיס, זה... לא, אני לא, אני לא... פשוט עולה לך לראש, ושאתה מצונן, וכואב ברמות הראש. זה קורה לך? לא, לא כואב לי הראש. יש לך מראה. וואי, יאללה, סטין שלך יפה. אין לי ראש קטן.
יש לי ראש מנוניה. וואי, תקשיב, עשיתי מוד פשוט, גם... תקשיב, עשיתי מוד פשוט שגם כיף לצפייה, וגם שהוא מצחיק, מצחיק בטירוף. מי? מי מצחיק בטירוף? המונטאז'. אולי ינסה לעשות עליכם קליפים לטיק טוק, זה מרשים. אוקיי, ועושה עם סנייפר. לא יודע אם אני אעשה... כאילו, איך אתה יודע שתצליח? אפילו צי... הבנתי איך שאתה מדבר, קיקי, שמעתי את זה פעם אחת. אתה יודע כמה שהתאמנתי על אדיטים, אני נהייתי מטורף. כן, אני מכיר את זה. אל תהרוג אותי, בוא נראה לך. אם אני לא אהיה הרבה פעילים. לא, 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 בוא נלך. אל תהרוג אותי. בוא נלך. קיקי, עזוב, יאללה, בוא נלך. לא, לא עובד לי. טוב, אני די הרבה פעילים. וואדה. זה מגיע כאן מקודם, אור... לא! הוא גנב לי! אה, יש לך בול, נחמד. ופעם. לא, לא לך, לא, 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 לא. מה, למה יש לך פעם? 40 ומשהו, מה אתה אומר לי? זה 40 ומשהו? כן. אוקיי, זה... אם אני הייתי עושה פה את האדיטים, אז זה יכול להיות אחלה קליפ. אז מה? זה יכול להיות אחלה קליפ. טיק טוק. אני מחפש איך לעשות קליפים. הייתי באסה, באתי לעשות אדיט, ואז את הרמידה הייתה בעצם. בא לי להראות לכם אבל את האדיטים שאני עכשיו יודע לעשות. אבל אנחנו רוצים לנחת. אבל אני פשוט בזמן אחר. או כאילו. מי יותר טוב, אור או אייל? אייל, נכון? לא יודע, אני אומר שאור. ו... אור אומר שאתה. אין טוב יש לי? וואו! אחי! זה למה פעם זה כל כך טוב. פוס על חפיקת, אני מת. בולי פיש, פעם. למוח. איזה פעם? אתה יודע מה השוטגן שלי? מגיע לו. כן. אאוטו. אתם יודעים לעשות דאבל אדיט? תגידו לי שכן. בטח. אוקיי. אתה יודע טריפל? טוב, נראה לי מרוקד. טריפל, אייל, אתה יודע טריפל? אני מתאמן על זה. אני כמעט מצליח. זה ממש קשה, אבל... נכון. דאבל אדיט, אתה מתכוון... כאילו, תקרא בפירמידה, כן? כן. אני עושה את זה מדי בקלות, אבל כאילו... טריפל אני לא עושה את זה. לא, אחי, הפילו אותי, מותר בכלל? לא. זה אפילו לי שוקוב. אמרו שאור... כן, יצאו אותי עם שוקוב, אחי. עם שוקוויב, אז יכול להיות שזה היה טעות. אם אני מביא לי פול דימג' אני הייתי פשוט... בוחר. תורח את זה. לא, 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 לא! וואי. מגיע לך. תימא. אז אני נראה לי רצה להחזיר לך על הפעם הקודמת. מה הפעם קודמת? אני רוצה לעשות לי פיקק. ואני זה טוב. נו. בסדר, זה הבא שלו, שהוא ניסה לעשות לי פיקיק. זה 46 HP, יאל. לא משנה, סאמר. אל תגיד לי, בבקשה, זה הורס את כל הכי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני זוכר שהיה לך טאפ על הרייג' כי אמרתי כמה HP יהיו. הורסתי. כי זה הורס את כל המשחק. הורס את פתאום. אל תעשה טריפל אדיט, בוא נראה. אני לא יכול, אמרתי לך שאני מתאמן על זה, לא שאני מתאמן. לא, בואי לראות אם אתה כאילו מתאמן טוב. כאילו, אתה קרוב לעשות? לא כל כך. תעשה דאבל אדיט. דאבל אדיט אוקיי. נייס, יאללה. אם יהיה לי עכשיו זמן. ופין. לא, לא מאמין. טריפל אדיט. תקשיב, בטריפל אדיט זה בדרך כלל בונה לי כאילו את הקיר מאחורי המדרגה, אתה מבין? רגע, יאללה, טריפל אדיט זה בדרך כלל שאני ניסה לעשות בונה לי את הקיר מאחורי המדרגה, אתה מבין למה אני מתכוון? כן, אני מבין. זה תמיד קורה לזה, זה מעצבן אותי, כי אבא לא מצליח לעשות. אז תקשיב, כי יש את האלה שלא רוצים שזה יקרה כמונו, אז הם בונים אחרי שהם עושים את הדאבל אדיט קיר. זו שיטה יותר טובה. נו, ככה אני עושה. לא.
אולי נתחיל גם לי. וואי, לא עושה נשק הזה. וואי! אחלה לידה שלי. מפתיע שהוא פגע בי פעם אחת. לא, אני פגעתי באורו, מלא. לא נדבר על זה. וואי, נראה לי שאורך שם. אימא, למוזה יופנין זאת כיוונת עליי? אחי, לא יצא לי פעם אחת במשחק הזה פעם. פעם אחת. אוקיי? אוקיי. אחי, לא. אה, די, סמג'י על זה. 160! אני רוצה פקד הגן. אני רואה, אני פיקר. איך ידעתי? מה, איך הוא מת? הוא נפל? לא, הוא נפל, לא ראיתי את זה. אה, הוא תמיד? לא, אני לא מסתכל בצ'אט כל כך. הוא תמיד בכוונה? או בטעות? לא יודע. נראה לי בטעות. זה היה נראה לי ככה. לא, בטח, נראה לי הוא מתעצבן עלינו, ואז הוא כזה בכוונה התאבד. לא נראה לי. אחי, הוא עולה למעלה, מה זה? הוא רוצה להתאבד! כן, הוא פשוט התאבד מעצמו. אוקיי. אה, לא, הוא קפצת לי בנק. אה, יאללה, יאללה, תרגיע, תרגיע שם. נו, אבל אני מעלה את זה, זה. אוי, נו, מה לי, זה לא ככה. אוקיי, הוא התאבד בכוונה. בנדג' בזוקה. למצבים כאלה בדיוק. אחי, וואי, נהיה לי יש להם משוגע. אסור להפיל, לא, אני לא מחומם. מה קשור עדיין שאתה? אחי, 13, כדי עם פעם בבנן פלף. איזה הם גרוע יש לי. ראית איפה זה עשה לי את האדיט? לא. לא, דיברתי, לא. טוב, שקט, עזוב, הוא מנסה להתרכז או להתאבד. וואי, אני חייב לשפר את האם שלי, כאילו, שזה נוראי. אדיט, אם אחלה יש לי? יש חיים מטורף. אה, אתה סתם אומר, נכון? לא. אחי, הוא זה, שוכלתי את זה! ניסה להצטרף. אוי מי גאד, ראיתי את זה. יואו. כאילו, בכל מקרה, עזוב את זה שהוא ניסה להתאבד, זה היה... תפיק! קרב סנייפרים. או, מה אני עושה? פשוט לא כיוונתי. אימא לי... וואי, אני מפחד רצח. זה מה שהוא רואה. מה עושה? יואו, אם הסנייפר שלי היה מותר, אני אקוב קוב חבילת. יואו! קפץ שוב. אתה עושה דריקשוט. לא, איזה בעצם. אתה עושה דריקשוט. כן, לא. אמא, הייתי... אמא, אני פגע את זה. אמא, לך. זה כזה קרוב. בוא ננסה להרוג בסנייפרים בין הסקופים. שניף. יואו! עוד דה. לא! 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 יואו, מה יש לי? אחי, מה יש לי בין הסקופים? יואו! עד שוט! לא! היא מלא... וואי, היה טוב לסנייפר. אני מת. יש! חשבתי שבואו... יואו, אחי, תפוס לי לך שתי נאוסקופים ברצף, מה זה היה? מה קרה לי עכשיו עם נאוסקופים? זה נורא. על פעם הבאה תכוון לראש. אני מנסה לפגוע בך, אני לא באמת מנסה לראש, כאילו... לא, לא, זה היה נאוסקופ, יאללה, איך יכלתי לכוון לראש? זה לא היה רגיל. יש לי שיטות לראות איפה הסנייפר בדיוק יצא. אחי, לא יצא לי פעם אחת פעם, בלו! מחרפן. אני אקח את הרמב"ן. אור מתאבד, אחי, אור מתאבד. מה יש לאור? נראה לי שגר אותך. לא, לא! אז מה עם העילים יש לך? כן, יש לי. אני רואה אותו, אחי, עוד שני המיטה. אה, הוא רוצה איתי איתך? לא יודע אם הוא רוצה איתי איתי. ראיתי שעשה לך פיקקס כזה. מה, הוא לא עשה לי פיקקס. מה? הוא התאבד. אה, הוא עשה לי גמר שנראה לי. או שהוא הוריד את כל הלוט שלו. לא, הוא התאבד. אבל הלוט שלו לא ירד ממנו.
אז או שעשה לי משהו שום. אל תהיה, לא, הוא לא עשה לי משהו, נראה לי שהוא יישב את כל הלשון למעלה. אני אשאיר את זה. הייתי יכול לבדוק את זה, כי לא זולת, הייתי יכול לבדוק את זה. אבל וואלה, היה לזה הפתיע אותי, הייתי בטוח תפגע בירבו את זה. הייתי בטוח, אתה תערוג אותי אחרי. לא! נחמד, אין נחמד. אל תגיד אף פעם נחמד אם תהורגתי. לא נחמד, לא נחמד, אין גרוע, אין גרוע יאללה, אין גרוע. זה הפוק. קשר גרוע, אתה בלי טוב. מה? זה פחות טוב. תגיד שאין שלך טוב, מה זה גרוע? פאמפ! לא, כי אמרת לא להגיד זה. נו, התכוונתי שתגיד טוב. מה הוא רוצה? אחי, הוא רוצה טים. זהו, רוצה טים, אני אומר לך. אוקיי, לא, אל תירא באור. למה יש בי אייקל מסריח? בוא נראה לי שפייר אחר. לא, די, אתה לא מתאבד, אני שם לך באונצרים למטה. איך תשים לו, אחי? לא יודע! ממציא דברים בשביל שהוא לא יתאבד. לא, הוא הולך לזון. קרוא זה לב, יפה, הוא בג'ין לי. הוא עומד כל שנייה. אוי. מת. הייתי. היית ווייט ואני רואה אותך שם ספלשים, אז אני גם איסה. זה לא ספלשים, זה היה מדוזות. לא ניסיתי להפיץ, סליחה. לא הפקתי אפילו. מה, עשיתי שאם תפיק אז זה כבר יקרה. ניסיתי כאילו לעשות. פורצר! נשבע. נפלתי בטעות, שמתי באונסר. כי ראיתי. ועל הפעם זה לא היה בכוונה? וואו! הדשוט! גליתי! מה יש לי עם הסנייפרים? רגע, כיוונת או לא? כן, אבל זה היה הדשוט! איזה סנייפ? בולט או... סנייפ, לא, של העונה. ירוק. 172 מרוס. או ירוק. איזה מבאז? וואט דה פאק, קרוסבו. איזה מעניין. למה יש לי קרוסבו, אחי? אני מאוד מעניין. לא רוצים יותר שתעשה נאוסקו. אני יכול גם עם זה לנסות נאוסקו. אחי, מה אני עושה? אני כל כך מטומפן. וזה יש לך נאוסקו. איזה הדשוט. אני הייתי כבר מאחורי הבניות, מה? אז מה אתה, הפקת? רגע, הייתי, אבל קפצתי, ואז הייתי כבר מאחורי הבניות, ועדיין זה פגע בי, אייל. נו מה? איזה דפוק, או מה אתה עושה? רגע, זה מהסרטונים האלה לטיק טוק שעולים... מה? איזה סרטונים בטיק טוק עולים? סקייבייס, הסרטונים האלה של הטיק טוק. באיזה סרטונים בטיק טוק עולים סקייבייס? רוצה להיות? אור! תראה לו בראש, עזוב. הוא רוצה טים, אחי. לא, אתם לא עושים טים, יאללה, סתם חול. מה אכפת לך, ניצחת? מה זה מעניין אותי? אתה מבין, אתה אומר, הוא רוצה לקפוץ על הלנץ' ולא הצליח. לא. כן, היה שם לנץ' ליד. הוא ניסה? אני לא יודע אם הוא ניסה לי... אבל איך הוא יראה את הלנץ', אין מצב. מה, הוא יכול לראות? קיצור, אל תהרוג אותו. המנצח בינינו הוא קרפדה. אני קרפדה. מפיל אותו, אין לי כוח, מה הוא עושה לי? לא, אין מצב אני מפיל אותו. נו, אבל מה אתם עושים עכשיו? מה הוא עושה, אחי? מה הוא עושה? בונה סקייבייס. לא, אני בונה סקייבייס, אבל אתם אומרים להרוג אחד את השני. חכה דקה, אני רוצה לראות מה הוא עושה. או סתם מיוט והוא לא מדבר יותר, אני מקיק את אור. סתם לא. לא, אתה לא. אתה הלידר. יפה אור, אבל לא מכבד, תזמין אותה.
מטומטמת. לא, הוא רצה להראות לך שהוא הלידר. לא, אני יודע, אמרתי לפני שהוא הגיב אותי, אמרתי, הוא הלידר. מטומטם, אבל מה אני אגיד? אופה, הגענו לצור? לא, יאללה, עכשיו תיגעו בה. מה קורה אם אתה נוגע בלמטה, יאללה? אופה, הייתי. יאללה, מה קורה אם אתה נוגע בלמעלה? לא יודע. מה? כאילו בבריר, תנסה. לא, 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 פומסר. יש, זה קצת נגמר. מה? יואו, אפילו לא ראיתי אותו. אתה ראית אותו? ראית את הלנץ' הזה? לא. גם אני לא. נור, למה? מטומטם את האוסקר! אבל כמובן שאין לי פעם... למה אתה שם לי פוסטר? שונא את המשחק הזה כל כך. בוא, תפיק, תפיק, תפיק. שם לי פוסטר בלי שאני רוצה. אתה מבין? מרצון החופשי זה שם לי פוסטר. בוא, תפיק, תפיק. בוא, דפק, לא מפיק. בוא נעשה איתו סקייביס, רוצה? אז אל תהרגו. כן, אבל בוא ניקח מלא אילים כדי שנשרוד. תיקחו מלא אילים, בקשיבו. לא! לא! מה הוא עושה? מה קרה? עזבו לי פיש, בוא אנחנו נעשה סקיי דייס. תמשיך. יאללה, נמשיך אותו. יש לי קצת אילים. אני פותח פה את התיבה הזו. שיהיה לי עוד אילים לבנים. אוקיי, יאללה. בוא אליי. אני למטה. אוי, לא. זה לא בזור. אני צריך לעשות ככה. אז מה, תעלה? לא, אני עולה מ... איך אני שלי? זהו, אני באמצר. תקשיב, אני סתם עכשיו מנסה. אוי. איך באמצר? אני פה. יאללה, בוא למקסי. בוא אליי דקה. בוא אליי. תהיה פה. יש לי רק יאיר, תן לי בניות. אני מנסה עכשיו דקה לעשות עליך כלי. לא, לא. לא! לא! לא הורגים, יא, לא הורגים, לא הורגים. רק ניסיתי לעשות קליפ לטיק. לא, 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 די, די, די. יום, גם יש לי קמפייר, יאל, זוכר? אנחנו יכולים להישאר בזון אחרון. יש לי גם, יש לי מלא אילים לבנים וגם קמפייר. בוא, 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 בוא. יש לי גם קמפייר, תסתכל את האילים שיש לי. יש לי שתי דגים כאלה מסריחים. כאלה. סודה, שתי סודות וספרי. תביא לי סודה. אחת? למה? אין לי אילים. לא, אל תשים אותה, שומרים את זה לבוא נכון. טוב. הייתי וואן. אגב, אתה צריך לשרוד. או, לא, לא, לא. אני יורד אליך, אני יורד אליך. איפה המקס? תעלה, תעלה עוד. אל תזוז. לא, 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 לא. לא! לא! אתה לא עושה את זה, די. כמעט נפלתי. נו, אחי, זה לזוז. אתה תקעת אותי, לזוז. בוא, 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 במקס, במקס. לא, לא, זה המקס, זה המקס. איפה זון? אוקיי. בוא, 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 תגיד לזה מינימה. זהו, אין לי מעט, אני אפרים מעט, אוקיי. זהו, אין לי מעט, אני לא מדורות. זה מדורות. זה לא בניות שלי, אז אני לא חייב. אופה, הנה, זה שלי. הכל פעולות שלי! אוקיי, אוקיי, תביא לי, תביא לי, נשים פה עוד אחת. אני שם פה עוד אחת. לא! אין לי בניות כבר! אין לי בניות! מה אתם? תביא לי בניות! מה? למה? יש לי אלף מילים! למה? יש! הייתי על שלוש! הייתי על שלוש! אני יודע, גם ככה מתתי. הייתי יותר וואן ממך. הייתי מביא לך אילים, למה אמרת לי? היה, למרות שפקעת בסנייפ, ניצחתי, אשכרה.
כן, אני יודע, אפילו לא חיוונתי. אור, בבקשה, אל תתאבד, או שאנחנו נקוד לך עוד פעמים. לא, לא עושים סטייבס עכשיו, די. נו, אור. זה שם לי באונצר, איזה קץ זה שם לי באונצר? יש לי, אל תתפח את זה. לא, די, ולמה אתה יורה? זה היה פעם שלו. למה הוא יורה? הנה, אפילו לא לוקח את הפעם, אתה מבין? זכר, תהרוג אותו, תהרוג אותו, אין לי כוח, אני אתן לרוב בחיים, תהרוג אותו. תהרוג אותו, יאללה. תלו! לוש! סקייבייס. היי, די! סבבה, הוא רוצה להילחם, סבבה. יאללה, נלחמים, בלי סקייבייס. כן, פשוט תלחמו, עכשיו זה כאילו תורי לעלות פה לסקייבייס. לא, לא. אופה, רון. אופה! מישהו פה פגוע הרבה. אופה, מישהו פה מת. תעלה אליי. אחי, מי זה רואה? דרום? מולי, תעלה. אל חכה, יאל. מה, למה לי תעלה? למה אני פוגע אותך? מה? למה? אתה מטורף. די, יאל, די. למה שאני אפיל אותו? אם הוא יורד עוד פעם אחת, אני אפיל אותו. היי, על מי אתה חושב שאתה מאיים? אני יורד את זה. תעלה, אבל... טוב, נלך לבריר. בוא לבריר. לא, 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 די הרבה, לא, גם פה. אני יורד לי למעלה, לבר לי. למה? למה? אייל? כן. למה? טוב, עכשיו נלחמים. רגע, אני יכול להצטרף? זה מצריך אותי? לא, זה לא מצריך אותך. יש לי שוב פעם. אופה, אור רק תקיל עליי כל כך. רק אומר עוד פעם. אור רעב להקיל עליי בטירוף, תקשיבו. אור כל כך טרייר להקיל עליי עליי. הרבתי אותו עם ארפון. את טוב, ארפון זהו פירצה. הוא מוריד כאילו מלא. חייבים להוריד לו את האתה. מוריד כמו שוטגן. סתם לא, שוטגן מוריד יותר, תלוי איזה. אם זה מחיר הזה. יו! חכה רגע, אני רוצה למשוך אותך באוויר. לא, היא מלא. אחי, הוא לא לסקייביס, אבל לא עושים סקייביס, אור, נלחמים. למה אור לא מדבר? כי הוא ככה הוא. לא, אתה לא, אתה לא, תפוש לי אותי, אחי. יש פה את הדבר הזה שמפריע, אופה, עכשיו אין. אחי, איך זה לא מושך אותי, מה? זה אופי. זה לא אמורים למשוך אותי? לא, למה? מה אתה חושב? לא, לא נימד. ארפון, אני מנצח פה את כל המשחק עם ארפון. אחי! זה אני עושה כלי הכי חזק. ארפון זה הנשק הכי חזק במשחק, תלמדו. לא. הרגתי את רום ואותה איתו. תשאירו. והוא מוריד השכרה שלי, אתה עושה את רום איתו, וואו, כל הכבוד. להרוג רום עם פיגאקס זה אפילו לא כבוד, סטורים. מה?
ארצי. כי רום גרוע. נכון. למה שהוא יהיה גרוע? טוב. תודה למחמאו. עכשיו אור רעב על כל עליי בטרוף, נראה לי. רום טוב, אבל אם הוא פשוט, אנחנו הורגים אותו, אולי הוא קצת פחות טוב מזה. הוא רעב על כל עליי, אור רעב על כל עליי. הם חייבים להוציא את הסלייד מהמשחק, זה הרגע מכר אותי והרג אותי. כן, ראיתי. ראית? אני בניתי, זה פשוט הפיל אותי, כי זה היה מהיר מדי. לא, יצא לי הרפול לזה בעצם. סתם, לא חייבים להוציא את זה, אבל כאילו. אוף, עכשיו קספי נכנס. ויש טרארדים. נכון, קספי נכנס. מה קורה? יואו, כמעט גנת את הטקיל! יאל, נו. אל תמר שם אני. מה? אה, לא בונה לי! שיערגו אותך. לא, לא, לא. טוב, אוקיי, תן לי דקה לעשות... תהרוג אותו, תהרוג אותו, יאל, תהרוג אותו. אתה נותן לי לעשות עליך כלי. אתם לא עושים סקאדיס, תהרוג אותו, יאל. די, אני עושה סקאדיס, די, אני יוצא ממכם, די, אני יוצא. תפיל אותו, תפיל אותו. תפיל אותו. תפיל אותו. דבר אבן. מי שמוכן להסביר לי למה אור לא מדבר? והוא מרוכז והוא מתאבד. נראה לי שהוא קצת מטריל אותנו עכשיו. מרוכז כדי להתאבד. אה, מי זה? די, די רססתי כל משחק. נמאס לכם? לא. מה, מישהו יזדומן פה? וואו, מי זה שיהיה קרוב כאן צריך לי לעשות לי סלייב? אני זה היה נאות כזה. איך אני לא רואה? או. איך נפגעתי אשכרה אבל כלי? הרגע, אני אשים זה גם כן עשו. לא אמרתי שיצא מי שמוכן להסביר. בטח כי אני נכנסתי. כי זה מעצבן אותו שאור הורג רק אותו ואז מתאבד. זה מעצבן אור לא מעצבן אותו, זה מעצבן אותי שהוא מדבר. נראה לכם הוא בכוונה לא מדבר או שיש לדבר? אור, זה אתה צפה? יאו, בכוונה לא מדבר. הוא קודם דיבר. איזה אור יש פה. איור. אה, אור שלא אותי. זוז! אני מת לזון, אין לך למה. מורטיס יצא וזה מאוד עצום לי. היי, לי זה שמח, אכפת לי. אה, תודה לאלה שאתה מדבר. רגע, מה, אתה ומורטיס רבתם כאילו? לא, רק רציתי להצבן טוב, וזהו. למה? למה הפכת להיות אני? מה? לא, פשוט האסטרטגיה שלי הייתה להרוג את כולם וחוץ ממך ולהתאבד כדי להצבן אותו. למה דווקא חוץ ממני? לא יודע. אתה היחיד שהיה לי, ואז כאילו כל המחסות. שאני וואן מה? לא ראיתי אותו! לא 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 לא! איך חושב שאתה? זה רב גם זה כל כך קבוע? נו, תביא את זה! מתתי! היי, למה להעתיק ממני? אני תמיד אומר מתתי. עכשיו שאני חושב על זה, מה שמש רוצה לצלם מהיר בעצבני? מה? אני חושב שאני חושב על זה משהו שרוצה לצלם את המהיר ועצבני, אבל רבתי. תקשיב, בוא נחשוב רגע, קודם על תסריט, זה לא... אני רואה... זה בעונה הראשונה. הוא לא הסלח לי הרבה זמן. אבל השקענו בעיקר בצילום, לא השקענו בתסריט, אנחנו צריכים להשקיע גם בכתיבה של התסריט. לא צילמנו בכלל. לא, אני מדבר על העונה הראשונה. אה.
אחת הבעיות שלנו תסיעו את הפינטים. מי זה עורד? איך, איך? אה, מי זה פה? ברגע שיור החליט שהוא היחיד שיכול לקבוע משהו בסדרה, אני יכול לתת פה. אני באמת יכול. כן, אני יודע, אם אתה עושה את זה, אני אקרא לך דיקטטור. תקשיב, אם אתה, אם אתה היית... הבנת את הבדיחה, הבנת את הבדיחה כאילו דיקטטור. טוב, תקשיב, אז אני, לדעתי, אם אתה תערוך את הסרטונים וגם אני אערוך לעצמי את הסרטונים, אז אנחנו נוכל לערוך יותר, אנחנו נוכל לערוך סרטונים ברמה יותר בינית. אבל מה אתה אומר, כספי? הסתפרתי, אה? אל תדבר אבל על תסריט, כי אני בלייב. כן, וואי, זה מתי. אתה בלייב, סבבה. אני בלייב כבר מלא זמן. אור ארטזי בלייב, אז אור ארטזי. הוא בלייב לבוקר. מי זה מדבר, אור ארטזי? כן. מול, תקשיבו, מורטה שפי לא יכול להגיד לכם, אתמול עשיתי כל היום אירב של החיים, כי כולם הצבנו אותי אתמול. והיום קמתי בבוקר, אני משתעל מלא נצרות. אור, אתה בלייב עכשיו? כן. יש לך צפים? לא. אני מדוקה לך אותי? כן. כן, שלום. מה הוא רוצה להגיד? היי, אמא, אני בטלוויזיה. בדיוק. בוא נלך נכנסת לכאן. אה, לא יודע. רק קפצתי, רק קפצתי לבוקס שלו. כספי, תגיד. אין לך את הבטל פס בונה שלו עשית? לא! לא! כן, למה? יופי. או, רוצה אולי להביא לכספי את התפקיד של החייזר הרשע? כן, למה לא? תגיד, יש לך תסריט שלא כולל את מורטיס? אה, בוא נגיד כן, זה בתסריט שמורטיס... למה? לא, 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 אני לא מוכן את מורטיס. לא, כי אני רפתי איתו, כי אני רפתי, כי אני רפתי איתו, והעיקר כך בזמן שנשלים. יום. סתם לא. סתם כן. תשלימו היום, אני אומר לכם. תשלימו היום, תקשיב. אנחנו משלימים מחר, אחי. ככה זה... אייל ראה מספיק ריבים שלי ושלו. דרך אגב, אני ניצחון אחד, כי אני התאבדתי איזה 5 פעמים. אני חושב שאני שמתי לב. מורטיס, טוב, לא... טוב, אני יוצא. למה? אני רוצה ללכת, נראה לי, לסייב, לעשות חלוקה נשקים, נמאס לי שאני פול... תקשיב, אני הייתי בסייב מקודם, אני מבקש מחבר שלי שיעזור לי, אני לא מבקש לי, שיעזור לי. אה, אני מבקש... כאילו, קיבלתי, הוא קרגעתי לפלנקרטון. אני צריך עכשיו את כל המסע חדש שלו. למה שתיכם פורצים אותי? מה זה חבר הזה? אוקיי, כבר לא. טוב, אני עולה... לא, בעצם. רגע, רום, אתה אתם עושים? בונה! מה, שמת לאנס, לא? באנסר, אבל למה שאתה עושה את זה? לא יודע, היה לי טעות בחיבון. פשוט זה שרף אותי, זה לא ריפא אותי, זה שרף, זה לא ריפא אותי, זה בדיוק היפה, זה לא ריפא אותי. סייב. רוצים סייבר? יש לי היום. אני עוד מעט אכנס לסייב. אני רוצה לעבוד שני, מורה, תסריט קצת. בוא נעשה כאילו, תקשיב, יש לי רעיון טוב, רצח. אז בוא נעשה שכאילו מורטיס נעלם, כי הוא הכריע את זה לחיים. אתה בלייב עדיין? כן, אוי שיט, פאק. פאק. צלם, צלם. טוב, דו, טוב, אז... אז בוא נעשה ספוילר קטן, מורטיס נעלם. לכמה פרקים, עד שהוא עובר אוריסטר. כן, זה ספוילר. עד שהם ישלימו. קיצור, מחכה לכם בסדר. איזה גנב! איזה גנב! די, איזה גנב. אוי, שנכון, הייתי צריך לצאת לאב. אה,
להיכנס גם לסייב? לא, לא, לאב. האמת שחלתי מונטאז' בטלפון הוא גם מצחיק וגם כיף לצפייה. מה זאת אומרת לאב? צאו ללובי, צאו ללובי. יאללה, בואו לסייב. לא, אני לא מבין, הולכים לסייב, לאן, מה קורה כאן? לא, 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 לסייב, לסייב. לסייב, לעזור לך ברומבי. אתה תוכל לעזור לי ברומבי עוד מעט? מה זה עוד מעט, תלוי. טוב, אור, אתה בא לסייב אולי? לא. טוב, תקדים, אתה תחליט בינתיים את הסריט, אני עוד מעט אחזור, שיהיה רגע. שיהיה לסיים לי עם האומבס, בסדר? אני עוד מעט אחזור. לא, רם, אבל אני צריך אותך. טוב, אז יאל, אתה רוצה אולי לעזור לנו גם ואתה... תקשיב, זה ממש מגניב אם אנחנו נראה פה את המקום שאנחנו הולכים לצלם את זה. איזה מקום? אני יש לך אפס. של הפרק של עונה הבאה. אבל יש... בסדר, נו, אני מכיר אנשים שצפים את זה כשזה חוזר. זה מציק המונטאז', אני באמת נראה לי מעלה אותו. אני יכול לעלות את זה בשבוע נראה לי. אה נכון, שבת היום. תגיד, יאללה, איזה קבוצה אתה אוהד בישראל? לא אוהד בישראל, כולם פה. תקשיב, אני הולך היום לדרבי. אני מאוד זה מתרגש. אז תקשיב, אתה רוצה שנעשה את הספוילר בלייב כאילו על איך... סבא, אני מראה את הרבה קודם. רגע, רוצים אבל גם כן נשקים כי אני פול אינבנטורי ונמאס לי. גם אני אמת. הבאתי גם לסתיו קצת, נפתי נשקים חדש פסיבי, וגם רומי. אומנין, יש לי מודד דיידרה 142 שהוא גם כן לגאצי, רוצה? חכה רגע. לא, לא. סטיב, אני עוד מעט אכנס לסייב. אז תן לי אגיד. סטיב, אתה רוצה בינתיים להיכנס לבטל? אני עם אור ועם... אני עם אור, אתה רוצה להיכנס לבטל? אז נדבר עם מורטיס אחר. עמית, נראה... אני אדבר איתך על זה עוד מעט, טוב, ביי. תן לי טלפון. טוב. כן, גם לי, גם לי. אני פשוט עושה סטאר. מה, למה שאתה עושה סטאר? אני חוק לנו את המקום. כי רק נראה להם רגע את המקום. לא, אדם, בוא נראה את התוצאה אחר כך, כאילו, לא בא לראות אותו. אוי, שיט, נכון, מצא. טוב, נו, יאללה, יאללה. לא בא לראות. אוקיי, אבל תקשיבו, אתם שומעים אותי? אוקיי, אם מישהו רואה את זה, שיכתוב בתגובות, לאיזה סרט הוא חושב שעשינו, כאילו, איסטרק. כאילו, לא, זה לא בדיוק איסטרק. איזה סרט ניסינו לחכות ההתחלה שלו. אוקיי, אז... אתם כרגע אולי לא תבינו את זה, אבל אולי בהמשך זה... שמצלם את זה אתם אולי תבינו. למה שם אתה פה חרב? זה מעצבן אותי שיש כאן חרב. אולי נקרא... לא, זה כל הקטע. שלי. קרוב טוב. לא! טוב, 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 תעשה, תעשה. אבל מה, של מי המערה הזאת? אין סיכוי שזה של מורטיס. למה אני לא יכולה להתכופף? מגיע לכם! טוב, אז, אבל אני לא חושב שזה הגיוני שזה של מורטיס, אתה יודע? נראה לי... לא של מורטיס המערה? לוטם, לא? אולי לוטם? מה, המערה היא לא של מורטיס. של מי? אבל אתה יכול לתת לנו אדיט? זה כאילו מהרה שהייתה פעם ואחרי זה האוצר. רגע, ירדת מלייב? שרדי. אני עדיין בלייב, כן. לא, לא, אז תראה, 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 אני אמרתי לך ספוילרים. אופסי. רואים פה את הפצצה. רואים פה את הפצצה. טוב, אז אנחנו נעבוד על זה ואני סוגר את הלייב, ביי. אל תדאג במשחק.